it's a lyrical, miracle, cynical kind of show. And I'm living on, addicted to the cargo, the Chilico. Can she ever really know what she's ever wanted from me? You see, sometimes my heart breaks free. I don't wanna be somebody else. Sometimes I get loud, we're trying to fix it, but now she shut me up with some cigarettes. Baby, you see what you've done to me, what you've done to me. I can't believe what she's done to me, what she's done to me. I've got so many bad memories, and she thought nobody else can rescue me. Baby, you see what you've done to me, what you've done to me. Well, it's a mystical, typical, digital kind of show. She ignored, shut the door, hope someday she will grow. Would I ever really know what she's ever wanted from me? You see, sometimes my heart breaks free. I don't wanna be somebody else. Sometimes I get loud, they're trying to fix it, but now she shut me up with some cigarettes. Baby, you see what you've done to me, what you've done to me. I can't believe what she's done to me, what she's done to me. I've got so many bad memories, and she thought nobody else can rescue me. Baby, you see what you've done to me, what you've done to me. I'm not the same. So many times I try to hide, but now I know, I realize I'm not ashamed to chase myself away, to chase myself away. No, I'm not ashamed. No, I'm not ashamed. No, I'm not ashamed. No, I'm not או שהרבה זמן לא שידרתי, או שאני מחליטה היום לעשות רק פדיחות, כי אני לא במוד, סתם. טוב, אז מה קורה חברים? ערב טוב לכולם. מי מוכן עכשיו להיות בצפייה משותפת של הסטרים על ההרחבה החדשה Growing Together? בוא נגיד שלום למי שנמצא פה בצ'אט, בוא נגיד שלום לאלעד עזרא ופליי דרייבר ויאיר ולאלעד ולאיציק, מה קורה נשמה, ונויה ורייץ' ואנונו, ובוא נראה שלא פספסתי אף אחד, לא נראה לי שפספסתי מישהו. מה קורה חברים? מה עניינים, מה המצב? רגע, אני נשרפת מהמנורה פה, או מהמנורה למעלה, אלוהים יודע מאיזו כבר. שנייה, נחבא אותה. נראה לי ככה הרבה יותר טוב, אני קצת חשוכה אבל לא נורא. טוב, אז חברים, קודם כל, נראה לי, אני לא יודעת אם מאמי שלי פה בצ'אט, אבל אם הוא נמצא פה בצ'אט חברים, אז קודם כל אני אבוא בספר לכם ככה כמה דברים שקרו לי השבוע. אז קודם כל, חגגתי יום הולדת 10 לילדה שלי המקסימה, לילדה הבכורה שלי. אז אני גם חגגתי, אתם יודעים, עשור שאני אימא. זה לא משהו שהוא מובן מאליו להיות אימא, ואני בעצמי מתרגשת רצח מהיום הולדת שלה כל פעם מחדש, כי אין מה לעשות, ילדה בכורה בכל זאת, היא הראשונה שהביאה לי את התואר החשוב מהכל, תואר אימא, אי אפשר להשיג אותו בשום מקום.
והתואר הזה נמדד בעיקר בהצלחת החינוך שלך ודרך העיניים של הילדים שלך. אז אני מקווה מאוד שאני עושה את עבודתי כאימא נאמנה. וביום חמישי האחרון אבי, בעלי, קיבל סוף סוף את התעודה של הנדסאי מדיה דיגיטלית, שזה גם לא מובן מאליו, ובסופו של דבר זה משהו שהוא עבד עליו קשה 3 שנים. עזרתי לו, לא אגיד שלא, ודחפתי אותו, ותמיד כשהוא רצה לפרוש הייתי שם לתמוך בו, אבל הוא עשה את זה ועשה את זה בגדול, וכל זה שלו. אז אני מאוד גאה בו שהוא הצליח את זה בסוף. מה עניינים ליזה, ומה עניינים אילי, ומה עניינים לניצן, ומאור, מה קורה נשמה. אז חברים, באמת, כל אחד יכול, גם אתם יכולים, ואל תאבדו לרגע את התקווה שאתם תצליחו במשהו בחיים, כי אתם תצליחו אם תאמינו בזה, ואם תתמידו בזה. כי בסופו של דבר, לקבל את הטופס הזה ואת ההכרה של, הנה, הצלחת משהו וסיימת משהו, תאמינו לי, זה עושה טוב על הלב, ואתם כרגע באמת בין הבגרויות, וממש ככה עברתם כבר מחצית אחת, אז קחו את עצמכם בידיים, תלמדו, תשקיעו, זה ישתלם לכם בסופו של דבר בסוף. אז סיימנו את העצות שלי כאימא, ונחזור לסטרים. לא, היום גבריאל לא יהיה סקריבל. אבי און טופ. חבר'ה, תכתבו מזל טוב לאבי, מזל טוב לאלינור, משהו. תראו איזה פתיח עשיתי לכם. אגב, כל מי שלא עוקב אחריי באינסטגרם ורוצה לעקוב, אני מפרסמת ומשתפת דברים גם מהחיים שלי ולא רק משהו שקשור לגיימינג. אתם מוזמנים באמת לעקוב אחריי באינסטגרם. אני בדרך כלל פעילה שם בסטורי, אני עונה לכל ההודעות, אז אתם מוזמנים. טוב, בגדול, שבת שלום איציק. אז יש לייב, אני לא יודעת אם יהיה לייב אנימל קרוסינג, אבל הבטחתי ללייב, חברים, הבטחתי לילדה שלי לייב, ואנחנו נעשה לייב שהילדה שלי מעבירה לכם את הלייב. אני רק צריכה לבדוק מתי זה יכול להיכנס לי פשוט עם הלוזים והפרויקטים והדברים. היום התחלתי גם ניקיון פסח, חברים. אז ככה שאני לא גיימרית רגילה, אני גיימרית שהיא גם אימא, אז אני צריכה לשלב את הכל ביחד, והלוז שלי הוא לא כזה פנוי, זה הרבה להספיק בזמן קצר, אבל מי שעוקב אחרי כבר יודע שסיימתי את ארון אחד מתוך 2 ארונות בבית של סידור לפסח, אז כבר זה טוב, אבל יש לי עוד מלא לעשות ולסדר. וזהו, בקיצור, היום אנחנו צופים ביחד בסטרים על ההרחבה החדשה של Sims 4 Growing Together. בעצם ההרחבה החדשה שהיא מגיעה אלינו, אם אני לא טועה, ב-14 למרץ, אל תתפסו אותי במילה. ובעצם ההרחבה מדברת כולה על דינמיקה משפחתית, על כל מיני דברים חדשים שנוספו לנו עבור הילדים, עבור התינוקות ועבור הגיל החדש שהם הוסיפו, שזה בין הפעות לבין התינוק, יותר נכון בין התינוק לפעות. והיום אנחנו נראה באמת מה הם הוסיפו ואיך זה בא בעצם לידי ביטוי בתוך הרחבה עצמה. אני מקווה מאוד שהם לא עשו לנו סקאם ויעשו לנו פתאום איזה סרטון קצר של כמה שניות, למרות שאני לא מאמינה. נועם ג'י, תודה רבה לך נשמה, ברוך בואך גם ללייב, מעניינים, ראיתי פה את ג'סט רועי, מה קורה נשמה? מה קורה נויה? לא היית פה כשאמרתי לך שלום. את אצל מעיין מוסרת שלום ושהיא אצל סבתא שלה. חמודה מעיין שו. שלום לחזרה. טוב, יאללה חברים. עוד משהו חשוב שרציתי לדבר איתכם, באמת, אני לא מרגישה שאני צריכה לדבר על פוליטיקה או משהו כזה, אבל מה שקורה במדינה שלנו זה קצת משהו שהוא מדאיג אותי. ואני כן חושבת שאני צריכה לתת לזה איזשהו מקום בלייב שלי.
אני לא אבוא ודבר איתכם על דעות פוליטיות, לא שלי ולא של אחרים, אבל אני יכולה להגיד משהו אחד תעזבו אתכם לרגע באמת, ימין, שמאל, ולקטלג אנשים. עזבו, באמת, זה רק יוצר יותר מריבות, כולנו בני אדם, כולנו מאותה מוצא, כולנו רוצים בסופו של דבר להיות פה במדינה שלנו, להקים בית, לגדל משפחה, להתקיים. זה לא שווה כל המלחמות האלה, באמת, כאילו, אני קוראת גם לכם, באמת, גם לכם, כשאתם גולשים ברשת ואתם כותבים תגובות, אם זה בחמ"ל, אם זה בטיק טוק, אם זה בפייסבוק, אינסטגרם, ולא משנה מי, תפסיקו לקטול אנשים על דעות פוליטיות כאלה או אחרות. בן אדם יכול לחשוב אחרת ממך, זו הדמוקרטיה. תפסיקו להגיד לאנשים שאתה שמאלני, ושמאלני זה כבר הפך להיות איזושהי מילת גנאי, ואם אתה ימיני אז אתה משהו פה כאילו בטופ. די, תפסיקו עם הימין ועם השמאל. ימין, שמאל יש לנו בידיים וברגליים. עזבו אתכם, באמת, רגע, אני אצא כזאת סקנה כזאת, אני קוראת לאחדות, סתם. אני באמת אומרת לכם, מעומק הלב, של דעות קדומות וקטלוג אנשים לא צריך להיות ב-2023, ואנשים יכולים לחשוב אחרת מהדעות שלי, ואנשים יכולים לחשוב אחרת מדעות של מישהו אחר, וזה בסדר גמור. בסופו של דבר אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, ואיך שהדמוקרטיה עובדת אנחנו צריכים לעבוד על פיה. וגם אם אנחנו לא מסכימים עם משהו, אז לעשות את זה בדרכים המקובלות ולא בדרכים הלא מקובלות. בטח לא להפוך את המדינה שלנו לאיזושהי אנרכיה או להתנהג כמו שהם מתנהגים, באמת, ובעיקר כואב לי שזה בעיקר מגיע מהפוליטיקאים שלנו, שהם כבר איבדו את זה לגמרי, ובאמת לא מעניין אותם העם עצמו, כי לא יכול להיות שכל צד מקטלג את השני אחרת, ולא עוצרים את כל הטררם הזה, ולא קוראים בכלל לעצירה. ומי שקורא לעצירה הוא לאו דווקא קורא באמת לעצירה של הדברים. אבל זה ככה נגיעה מאוד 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 קטנה בעניין הזה, ואני לא אדבר יותר על פוליטיקה. טוב, אנחנו ניכנס ללייב של סימס 4, שנייה. כי הם תכף מתחילים את זה, 2 דקות להתחלה של הלייב. אתם מוכנים? צ'אט. ראית את הסרטון של עידן עמדי בכנסת? לא ראיתי את הסרטון הזה. אני כל כך מתרחקת מכל העניין הזה של אתם לא מבינים כמה, כאילו, אני אומרת לכם בתור מישהי שגדלה פה במדינה, והדעות שלי הם מרכז ימין, אני יכולה להגיד לכם שכואב לי. כואב לי לראות את המדינה שלי הולכת לכיוון הזה, כואב לי לראות את מה שראיתי שקרה בתל אביב, כואב לי גם לראות את מה שקרה בפרעות, איך קוראים לזה? בחוואר, איך קראו למקום הזה? אני אפילו לא זוכרת, בכפר, בקיצור. הדברים האלה לא אמורים לקרות. משני הצדדים יש משפחות, יש ילדים. אני היום רואה את הדברים האלה מעיניים גם של ילדים. הילדה שלי ראתה חדשות, והיא אומרת לי, אמא, זה מפחיד. כן, זה מפחיד. בעיניי הילדים זה מפחיד. למה לנו לגדל את הילדים למקום כזה, למקום שהוא לא בריא, למקום ללמד אותם את השנאה, ללמד אותם של אם אתה שונה ממני בדעות שלי או במראה שלי, אז אתה לא כמוני. אתם מבינים? כאילו כל הדברים האלה, זה פשוט באמת מחריד אותי, כאילו ברמות קיצוניות. מאור, אתה חבר במועדון כבר חודש, תנו לייק וסאב, שבת שלום לכולם, שבת שלום לכולם, ברוך בואך, מאמי שלי, למועדון שלי, נשמה. אוללה, גם הענקת במתנה 10 חברויות במועדון, כפרה עליך. רגע. למה אני לא שומעת את ההתראות? איזה קטע? אולי פה לא שומעים את ההתראות, ממי? טוב, יאללה, בוא נעבור למסך משחק. אמא, יש לך צד. איזה כיף לך, ג'וני, שקיבלת. הנה, עכשיו אני מקבלת את כל ההתראות. טוב, אני מקווה שאני לא מסתירה פה. נוריד את עצמי ככה. אמא, יש לך סאב.
אמא, יש לך חיים סאב. שלי. כל זה לא היה קורה בלעדיי. האמת, אולי כן, אולי לא. לך תדע. אמא, יש לך סאב. עשית את זה באמת בזכות עצמך. ואני גאה בך מאוד. אמא, יש לך כזה סאב. חרפן אותי, האמא יש לך סאב? אולי עכשיו צריך להשתיק את זה? טוב, יאללה, נו 10 פעמים, אמא יש אמא, לך יש סאב. לך סאב. מה הולך גיא? מה קורה נשמה? רגע, בוא אמא, נראה יש שזה לך על סאב. ווליום. יאללה, זה על ווליום וזה צריך להתחיל כל רגע. טוב, צוות סימס אמא, יש שלי לך היקר, אתם נמצאים בשיחה? אמא, יש לך סאב. אמא, יש לך סאב. מודים של הסימס, תבואו, נשמות. מה קורה הגמוש? אמא, מה יש לך עניינים? סאב. ממי שלי, מה עניינים לרותם? יש לנו פעמיים רותם, מה קורה חברים? בוא'נה, הם שמו לי שירים, מקווה שזה לא קופירייט ואני עוד רוקדת בכיף. בסבבה כזה. אני שומעת, אני מה עניינים לי? שפית עליי. אני בסדר, איך את? אני בסדר גמור. מה, איפה כולם? הנה. לא יודעת. שלום שלום, מה קורה ממי? מה קורה? מה איתך? מה קורה ליזוש? סבבה, מה איתך? היי לי. היי. סבבה לגמרי. חברים, לא לבקש מוד. לא לבקש מוד. אני מחלקת מודים בלייבים מסוימים. כשאני באמת רואה מחסור של מודים, כרגע יש לנו ברוך השם מודים. עוד לא עשינו מיפוי לגמרי, ואנחנו נעשה מיפוי להכל. יאללה. אשטג התחלנו? רגע, דבר ראשון לא רואים, רגע, תני לי, אם זה, כי עד כמה שאני מכירה את לפני שמוציאים חבילת הרחבה, תאמיני לי, צריך להתכונן עם איזה משהו מתוק. כן, לגמרי. הלו, לא שתהיה פה התכוננתי, בצד אני בעצמי, לא ענבים, הבאתי או פופקורן, תפוח. לא הבאתי ענבים, אין לי תפוח, לא אז לכי הבנתי, לא עשיתי תביא. קניות לשישי, הנה עליתם עליי, לא עשיתי קניות. בסדר. אז רגע, חכי, אל תתחילי, אני הולכת להביא ענבים מה קורה ותפוח. משה, מה עניינים נשמה? מאיפה תביא תפוח? לא רוצה, אני גם רוצה עכשיו משהו לאכול. נו, למה הזכרת לי אוכל? שלום דקי, התחלת להיות שחקן סימס? מה יש לך? אני מוד סימס נאמבר 1 איצ'יבן. שלום, שלום. אהלן. יאללה, צ'אט, אני רוצה עכשיו הספמות בצ'אט. אשטג התחלנו. קדימה, אני מעלה אתכם לסטורי באינסטגרם. It's a baby. למה אני הייתי שמסביר? לא הבנתי. הלו, כמה אתה מסביר? תן לאחרים גם להסביר, אתה תהיה כל הסטורי שלי. וואו, זה לא נורמלי. איזה שיר הם שמו לי שיר הרס באמא שלי. יואו, אבל אם זה יהיה באמת, הלוואי. יש תחנת רדיו של זה. From the very first days of this Okay. project, the objective the team rallied around was to surpass Alright, player is it? expectations for freeing the babies. הם מראים לי משהו שכבר ראיתי. Now, our למה? vision to accomplish that was to add infants as an entirely new age, resulting in a much more natural progression through Sims' early stages of life. When you add a new life stage to The Sims, there are a lot of challenges. We had to figure out how to display the infant, since they're too young to stand on their own. We tried a lot of ideas. Some worked great, some didn't work so great, and a few were just plain creepy. We created a lot of new רק שתדעו, אחרי העדכון ככה אנחנו הולכים לראות את כל התינוקות, את כל האנשים. וואו, חד משמעית. You're able to sit down while still holding them. הבאגים. You can also talk to them, nurse them. You can even give your infants to another sim. Since infants are just starting to develop their motor skills and figure out how to move their limbs and weight around, you'll see they tend to flop around with over-exaggerated, uncoordinated movement. A great example of this is how they transition from sitting to laying on their back. I got to animate the crawl up and down of the step. I really wanted the player to kind of see the thought process of their infant here since they move with such a singular focus.
So they'll take a moment to notice the step, and then they start to break it down one tiny movement at a time till they've overcome this obstacle and can continue on the way. Definitely challenging, but also super cute. When creating the voice for the infant sim, we have the unique challenge of finding a voice that was realistic, but one that was still cute when making distressing תשמעי, זה לא מה שהם מזיזים לו את הכסף על מצלמה. מה היה עד עכשיו? לא השקיעו לו במצלמה לבית? מה היה עד עכשיו, נו? כלום, מראים לנו משהו. אותו דבר, מה שהיה פעם. צ'אט, כל מי שפה ולא עשה עדיין סאב ולייק, זה עשו סאב ולייק, זה עוזר לי המון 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 המון, אתם לא מבינים כמה. פתחתי לייב נטו בשבילכם, נשבעת. glasses, invented teeth and birthmarks. One area that we leaned into was adding more ways to socialize and play between children, toddlers, infants, newborns, and yes, of course, even cats and dogs. We want all of our Sims to share the fun when these adorable infants arrive in-game. Be sure to check out all those fun activities you can do with your infants and create your own hilarious and adorable moments. תשמע, מאור, יש לו בית ומחשב, זה לא מובן מאליו. רגע, הם עובדים מהבית, כאילו? חלקם כן. כן, זה הגיוני. Before we get started today, I just wanted to share a little bit about our live stream, as it will be slightly different from our previous pack live streams. So as you can see on screen, we'll be driving today's live stream with two segments. The first segment will cover the base game, מספרת על זה, נשארו לי 80 ומשהו תינוקות, אחרי החרא האפדייט הזה. Followed by that, we'll have our second segment of today's stream, which will cover the next expansion pack, The Sims 4 Growing Together, with hosts Grimsuru Doi and Simguru Morgan. And so with that, I'm going to kick it off to Simguru Grams and Simguru Morgan to get us started. לא כפרה עליכם. היי, זה פנקייקס! קוראים לו פנקייקס, אם אני זוכרת נכון. בוב נראה לי פנקייקס. בוב פנקייקס, כן. סוף סוף יש לו בית, משפחה, ילדים. נכון? אין לו ילדים, הוא רק עם האישה. יש סייב, נראה לי שמקסיס עשו שיש להם ילד. אבל לא כאילו משחק, כן. מתי אני חוזרת ל-PRRP? שבוע הבא, חברים. שבוע הבא. תדעו, תתכוננו. מה זה, שבוע הבא? זהו? יפ. למה אף אחד לא מעדכן אותי? מה, אני... אני אעדכן אותך אחרי עליי. מה, אני עושה... לא הבנתי. שאני אבין. כאילו, אין בעיה, אם את רוצה שסעיד יבוא, סעיד יבוא. אל תדאג, נדבר על זה. הנה, יש להם מצלמה טובה. אשכרה הם עובדים מהבית. לא, הנה, כתוב סים סטודיו. ככה נראה הסטודיו, זה נראה המשרדים של EA Games. אחרי כל הכסף שהם לקחו לי על ההרחבות, ככה נראה המשרדים שלהם. ברצינות? אין סיכוי. In the pancake household with Bob, he's very excited to see you all. He is very excited. That is the happiest I've ever seen Bob. הנה הלול, אימא'לה, אני רוצה את הלול הזה. Bob's even happier. בוא'נה, הם עשו את הלול הזה כל כך יפה, הלול קמפינג. יואו, איך בא לי. So, you might notice there doesn't appear to be an infant in this. אפשר להביא מבלגות. There's a lot of infant stuff. היא באה לבקר. היא האימא, היא האימא. היא הפונדקאית, אני לא יודעת מה לענות לך על זה. זה נראה כאילו משדרים מהשירותים, מה שקרה? אני רואה שטיח חדש. אומייגאד, יש שטיח חמוד. יואו, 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 איזה הריסה יפה! אומייגאד. הביאו טקסטורות יואו. ממה אנחנו מתלהבים? אתם מבינים? זה אמור להיות כאילו מובן מאליו הדברים האלה. מהכל, מתלהבים מהכל, פאק. תראה איזה שטיחים, תראו איזה מנורות חמודות, תראו את הסל צעצועים שם, זהו, יש המדף לי של דברים הספרים על הקיר. למה לא מעניינת אותי את האמת? אולי אם אני אקטין אותה, אבל תראו את הזה של החיתולים, ותראו את הסל כביסה. זהו, אני לא צריכה נראה לי CC בשביל זה יותר. וואו, כן, חד משמעית. יואו, זה דברים יפים. וואו, אפשר לעשות עם זה חדר, מה זה יפה. אתם מודעים לזה שכבר קניתי את הרחבה, כן?
גם אני. כן, אני זוכרת שסיפרת. תראו, יש שם בובה. אז זה ששמים על השידת החתלה, אתם יודעים, מין פינה כזאת של כל הטיטולים והקרם החתלה וכל הדברים שצריך בנגישות כזאת. הנה מסרקים. ושלושה צעצועים חדשים. וואי, כן, גם מסרקים. אני שמה לב להכל, המספרם שקוצצים ציפורניים. טוב, כרגע אנחנו בעיקר רואים את כל הרהיטים שהולכים להגיע לנו עם הרחבה החדשה. האמת שהייתי רוצה טיפה יותר רהיטים מזה, במקום אותו רהיט ממלא צבעים, הייתי רוצה שהם קצת יגוונו. כאילו, שימו לב, יש פה את אותה הריסה אשכרה, וב10 צבעים. תשימו עוד קצת הריסות. אוקיי, גדר חדשה שהיא כביכול הולכת לעשות לנו מין מתחם פעילות כזאת לסימס שלנו, לתינוקות שלנו. You can also child-proof these. Yeah, so they've got a new baby-proofing option, which is a type of lock that'll keep גם זה, לא כל כך כאילו... הייתי מעדיפה את זה אולי כרהיט. ואז הוא היה מעוצב גם אחרת וטיפה יותר מדליק. לא יודעת. טוב, יאללה. תתחילו להראות לנו את הדברים היותר מעניינים שבשמם התכנסנו פה. הנה כל ההריסות. הנה פתחתי פה וסתם דיברתי. יש גם מלא מיטות, היה שם עוד מיטות. כן, אוקיי, אז יש לנו גם תלול קמפינג שכבר ראינו אותו במלא מלא צבעים. יש לנו עוד מיטה מעץ כזאת שהיא עץ מסיבי, ממש מגניבה, ויש לנו גם מיטות טיפה יותר מודרניות ונקיות, גם במלא צבעים, ומיטות מעבר חדשות. זה היה חסר מאוד לפי דעתי. כן, אבל עוד פעם, מהמיטת מעבר נתנו לנו רק עוד סוג אחד. למה? למה? מה זה? מה זה היה converted to... מה? אני יכולה... את יכולה לחזור חולה. את יכולה לחזור חולה לראות. לא, תכף הם יראו לנו את זה עוד פעם. אוקיי, את הלול בעצם אנחנו יכולים לקחת איתנו לכל מקום שאנחנו רק נרצה. רק את הקמפינג הם דיברו עליו. כן, את הלול קמפינג, ברור. כי זה לול קמפינג. כמו במציאות, אתה יכול לקחת איתך לכל מקום שאתה רוצה. והמיטת מעבר נראה לי, אתה תמיד יכול לשדרג אחורה להיות הריסה. שזה מעניין. זה היה מעניין, זה היה נתון מעניין. נשמה, לא רואים, תזיזי את המצלמה. זה חכמולוגי. מה זה? יואו, איזה נתון מדהים! אשכרה אתה יכול לאמץ תינוק, לא לאמץ תינוק, אתה אשכרה יכול כאילו להשתמש בבנק זרע כאילו, ולהביא או פונדקאות, תקשיבו, מה זה? וואו, אבל זה צריך להיות באפדייט ולא בהרחבה? וזה עכשיו מה זה? לא, זה בהרחבה, לא בהרחבה, זה באפדייט. לא, זה בהרחבה. חבל, יש שזה היה באפדייט דווקא. לא, זה באפדייט, זה באפדייט. לא יודעת. זה באפדייט? לא יודעת, תכף נראה. לפי דעתי אנחנו התכנסנו פה כדי לראות את הגיימפליי, אבל... מה קורה? תקשיבו, זה נראה לי דווקא בעדכון של התינוקות ולא בהרחבה. כן, תראי, כתוב לך update ו... וואי, הם סוף סוף יוכלו להביא ילדים שדומים להם מבחינה גנטית, אבל או שהם באמת בפונדקאות, או שבאמת כאילו באמצעות תרומת זרע. תקשיבו, זה מדהים, זה דברים שהשתכללנו. במקום להגיד איך זה הולך לקרות פונדקאות כאילו, וזה גם צריך לדומה לאמא, כאילו לא רק לאבא. לא, זה לא בדיוק פונדקאות, זה כאילו להביא ילד לבד. זאת אומרת, איך זה פונדקאות? כאילו אם את משתמשת בזכר. זאת אומרת, אם לקחת את הזכר והוא מביא ילד עם נקבה, כאילו היא מביאה את הביצית ואז כאילו יש ילד.
אם זה אישה, אז כאילו זו תרומת זרע. קיצור, זה ילד מעבדה, אם קוראים לזה ככה, ילד מעבדה. לא כאילו שני הורים שהם... לא, לא, לא. לא. לא, זה לא מייל גולן בלילה. זה לא בדיוק פונדקאות כזאת. זה לא כאילו זוג שמתקשה להיכנס להיריון, ואז כאילו... חבל, אם זה ככה זה ממש טוב. אנחנו נשתמש עדיין עם מודים, יש מוד על זה. כן, כן. עדיין יש דברים ששכחו להוסיף שאנחנו נשתמש במודים, אבל כרגע אני רואה שלאט לאט הם יעלימו את כל המודים, כי הם מכניסים דברים שחסרים. מה הם מראים לי? זה דברים ישנים, היא מזמן יכלה לעשות ככה. לא, בטח כאילו אינטראקציה עם המיטה. מה יש לי אינטראקציה עם המיטה? כאילו, לא יודעת שהיא לורצת. אבל זה אותם דברים. שזה מיטה חדשה. זה אותם דברים, מיטה אחרת. כאילו, אין פה משהו. כל מיטה שיש בסיס זה אותו דבר, פשוט אותו אינטראקציה. לא, אבל המיטה הייתה ממש מכוערת, כאילו. כן, אבל היו עוד סוגים. מיטה מ-1800, זה לא כאילו... היה עוד סוגים של חבילות הרחבות, של כאילו חבילות הרחבה וכאלה, היה עוד סוגים של מיטות. והביאו גם מיטות כאלה? לא. מה? הביאו מיטה של זאב נגיד, בהרחבה של האנשי זאב. באמת? כן. גם נכון, אבל לא כאילו רגילה. מיטה רגילה. לא, הייתה משהו... יפה, יותר יפה. לא. יש עוד מיטות של הריסה. זה הגיע בערפדים, זה הגיע בזאבים גם. את יכולה לראות בלייבים של מהתינוקות, יש לי את המיטה שם של הזאבים. אוקיי, הילד יש לו אינטראקציות עם התינוק, שזה מעניין. זה נחמד דווקא, זה הוסיפו ולדעתי זה... אוקיי. מי מדברת עכשיו? לא אמת, תראים בצד צורה למעלה כמו שיש לפעמים בדיסקורד, אז כאלה. הבנתי. הם מדברים עם מישהי בדיסקורד. Yes, we do. Okay, so let's go ahead and go here to... Okay, baby care. Age them up early. אני יכולה לבחור שהיא רק תניק? רגע, אני קלטתי את זה, נכון? שלי, תחזרי אחורה, יש לך את האופציה, בלייב. לא, הכל טוב, אנחנו נראה את הכל. אם נצטרך לחזור אחורה אחר כך כדי לראות דברים, נחזור. אוקיי. הגיל החדש שלנו. So we could randomize. דברים חדשים לגמרי. They range from sort of a sunny, happy, just generally easier infant to intense, where they have big emotions. אם יהיה לי תינוק שהוא יהיה אינטנס, אני פורשת מאתגר מהתינוקות. רק אומרת. No. We're gonna go with וואי. מה זה ויגלי? זה כאילו תינוק שפולט הרבה? נראה לי שכן. תינוק שמח. הלוואי וכל התינוקות שלי הוא סני. אלק הוא יורד עם ענן. But infants can actually be fully customized. אני מרגישה שאנחנו טיפשות, שאנחנו מתלהבים שהוא יורד עם ענן. בכלל לא, תקשיבי, זה הדבר הכי מתוק בעולם. תכל'ס זה דבר מתוק. רק שחקני סימס יבינו את זה. נכון. אף אחד אחר לא. יואו, איזה ענן יפות! יואו, דווקא זה לא השתנה. מה קורה קסם, מעניינים? הם בול כמו הטודלרס. האמת שכן. האמת שכן. יואו, איזה חליפה, כן, יש דברים אחרים, כן. לא יכלו לשים חיתול למטה, זה סמלה הרי, נו באמת. רק אני מסתכלת על הפרטים הקטנים האלה. זה בן, לא, זה גם בן. לא, זה בת. זה בת? נראה לי. כתוב אמילי הפנקיקס. Yeah, the overalls are really cute and like that overall dress. תקשיבו, יש פה דברים חמודים, אבל אין יותר מדי. גם לפי רוב הדברים פה כאילו כבר יש
כן, אבל זה גיל חדש לגמרי, ואנחנו מתלהבים מזה שזה גיל חדש לגמרי. הבעיה היא אחרת, כמו שאני רואה פה, שיש פה קצת. זה מה שבא עם הבייס, אבל זה לא מה שבא עם הרחבה. מעניינים, יאלי, מה קורה? עד כה הרחבה נראית מעניינת, כן. יא, איזה חמוד, הוא כאילו שוכב על הבטן כדי שנראה את הכובע. כן, וואו, אני כל כך הולכת לשים לדמות שלי. הם שיפרו את הגוף של הסימס, כאילו, או שזה רק נראה לי? כאילו, אני אגיד עכשיו משהו גס, כן? אבל הפתמות נראות הרבה יותר מציאותיות. אני לא יודעת, לא ראיתי, אהבתי את השתיקה. זה בטח האנימציות רק. לא ראיתי, אני לא ראיתי. כן, הן נראות יותר מציאותיות, כן, כן. זה אהבתי רצח, את העניין הזה של התינוקות, כי באמת תינוק שהוא תינוק, שמים לו ככה משקפיים, ולא שמים לו משקפיים רגיל, כי הוא יוריד את זה. וזה כבר סיפרתי לכם את הסיפור על הקסדה הזאת, אני אנמיך אותם כי אנחנו סתם מדברים יחד איתם. הקסדה הזאת, כבר סיפרתי לכם את הסיפור שלה, זה קסדה של ילדים שנולדו עם תסמונת הראש השטוח. אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, אבל ילד שנולד עם תסמונת הראש השטוח, שמים לו קסדה כזאת כחלק מהטיפול. אני לא מכירה, לא יודעת, אבל... זה נעלם אחרי איזה תקופה, זה נעלם אחרי תקופה. פשוט הראש שלהם, בגלל שהוא שטוח, הוא הרבה יותר... מה פתאום? בגלל שהראש שטוח של התינוק, אצלי מישהו במשפחה, אז... אצלי מישהו במשפחה אחיינית, כאילו לא אחיינית שלי. בדוד שלי היא תסמונת הראש השטוח. אבל זה בטריילר. אוקיי. וברגע שילד עם תסמונת הראש השטוח צריך להגן לו על הראש, כי הראש שלו מאוד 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 פגיע. מאוד פגיע. תקשיבו, השיער הזה, אהבתי אותו רצח, עשו אותו יפה. ממש. זה נראה סיסי ממש. גם זה. סוף סוף הם עושים שערות מהשורש, ולא כאילו שזה נראה כאילו הדביקו פאש מטורקיה עליהם. זה נראה כאילו עשה שתות שיער בטורקיה. זה נראה ממש סיסי. אהבתי גם את השיניים, שאני יכולה להחליט כמה שיניים יהיה לו. יואו, זה חמוד, אני אתחיל עם כולם בלי שיניים, ואז אני אוציא להם שיניים. תקשיבו, והכתמי לידה האלה, זה דבר כאילו גאוני שהם החליטו לעשות. זה פשוט גאוני. מעניין אם כשהילד גודל ויש לו כתם לידה כזה, הם עשו את זה גם לגילאים האחרים. כן, אם זה נשאר גם. בדיוק. ואם זה אולי בא עם כזה, כאילו ישר על האינפנט כשהוא גודל, ולא כאילו צריך להוסיף את זה. לא, אתה צריך להוסיף את זה. חבל, כי אם זה היה כאילו אוטומטית כזה, זה היה ממש. אולי יש הגדרה כזאת, שאתה יכול כאילו להחליט אם הילד ייוולד עם כתם לידה או לא. אם האמא קיבלה שווארמה בהיריון או לא קיבלה שווארמה בהיריון, ואז יצא כתם לידה בצורת שווארמה. סתם, זה צחוק, חברים, זה לא באמת. זה איזושהי אמונה תפלה. באמת? כן, אומרים. אהבתי את הסימני מתיחה האלה, זה כל כך נכון. אישה שעוברת הריון, קורה, זה קורה חברים, זה קורה. זה הכי טבעי בעולם, כן. מה זה, לא ראיתי את הפייסקאם בצד וחשבתי שפרצו לי לערוץ? למה שיפרצו לי לערוץ? כאילו... בגלל שהם מדברים, הבנתי, חשבת שכאילו הם פרצו לי לערוץ. עכשיו הבנתי את המחשבה. הנה, גם אצלה אפשר לעשות. אז זה לכולם הכתמי לידה לכל הגילאים. אבל לא רואים, תזיזו את המצלמה שלכם ימינה. תודה רבה. אמא, יש לך סאב. ליה, תודה רבה לך על הסאב. מה אמא, יש לך סאב. היה לנו שם את האופציה לבחור איך יהיה היחסים עם המשפחה וכאלה. איזה יופי. בטריילר גם לא? לא, כן, אבל הם לא הראו את האופציה, אבל ראיתי את הקטגוריה שם. שלום פליי דרייבר, מה קורה? שלום מעיין? מה קורה, ממי? יאללה, הראיתם לי את זה בטריילר, איך אתם מקלחים אותם. אני רוצה לראות פיזית את המשחק, את הדינמיקה, אני רוצה לראות את זה. אני מחכה גם שהם התחילו לדבר לי על ההרחבה, ושלא שילמתי סתם כמעט 100 שקל על ההרחבה. כל זה רק עדכון, זה עדכון חינמי לגמרי, לדעתי. כל מה שהם מראים לנו פה זה העדכון החינמי.
אוי. You'll see all the cute. אתם יודעים מה מפריע לי? עכשיו תכלס אני אדבר איתכם באמת. סבבה שיש לי פה כיסא אמבט והכל. למה הם לא שמו אמבטיה לתינוקות? הרי תינוק קטן שהוא בגיל הזה, אני לא מקלחת אותו באמבטיה של גדולים. יש לו אמבטיה משלו ששם מקלחים את התינוקות, חברים. אמבטיה סלש קיור, לא חייב רק אמבטיה. לא, יש אמבטיה מפלסטיק לתינוקות. כן, אני יודעת. בתור אמא אני אומרת לכם את זה. למה לא עשו את זה? למה? למה אני צריכה? גם את התינוק הקטן ששוכב לי כמו רהיט בעגלה, למה אני לא יכולה לשטוף אותו באמבטיה כזאת? לא נראה לי שהוסיפו, כי היו מראים את זה, זה חתיכת הייפ הדבר הזה, אם היו עושים את זה. אם הם היו מוסיפים את זה בחבילת הרחבה, אז כאילו גורי לפי דעתי. כל הבייבי קר, אני אשכרה יכולה להחליט איך אני רוצה לגדל את הילד שלי. She got some care, and so she's feeling well cared for. So when הם הוסיפו לי דברים חדשים, פחדים חדשים, ודברים כאלה שהילדים יחשבו שהם לא מטפלים בהם, כי אם כן, אכלתי אותה. אם כן, אכלתי אותה, חברים, הילדים שלי גדלים לבד. היא לא אוהבת בקבוקים. היא לא לקחה בקבוק. לא הבנתי מה קרה פה. היא לא אוהבת את זה. היא לא אוהבת בקבוקים. אני יכולה להגדיר אותה כסרבנית בקבוקים, זה מטורף, אם כן. היא אוהבת יותר חלבים או משהו כזה. אם זה ככה, זה מטורף. זה מטורף. שלי, סורי להגיד לך, אבל 100 תינוקות נראה לי ייפסל לך באתגר. או 100 תינוקות צריך להיות קשה רצח. חופשי. גם איך הוא זוכר לך? אני לא יודעת מה איתכם, אני כל פעם יביא 6 תינוקות, והבת הגדולה תעזור לגדל את הילדים. זהו, אני לוקחת לי טקטיקה חדשה לאתגר 100 תינוקות. הנה, מה קרה? היא פתאום לקחה בקבוק? פתאום היא לא מסרבת לבקבוקים? אולי יש לה פעמים שכן, פעמים בטח לפי העמוד כזה, מה שבא לה וזה. אלק, את מפסיקה עם 100 תינוקות, אני מתה. אני יודעת שאני מכירה אנשים שהם התחילו אתגר 100 תינוקות והם הפסיקו דוגרי כי עכשיו אין להם כוח להתעסק עם כל התינוקות החדשים. לא, אבל חייב, אם התחלת האתגר אתה מסיים אותו. אגב, צ'אט, בסוף הסטרים הזה אני אסביר לכם על אתגר חדש שאנחנו הולכים לעשות בערוץ. אתגר שקיים כבר הרבה שנים אחורה, אם אני לא טועה זה התחיל מסימס 2, וטיפה שיניתי בו דברים ולקחתי את זה למקום שלנו בסוף הלייב, בסוף הסטרים הזה. אני אספר לכם כמה דברים. אני רק חייבת לציין, כן, זה גרברים. אני רק חייבת לציין שמי שערכה את כל האתגר הזה זה שלי, אז מגיע לה כל הכבוד לפי דעתי. אני שכתבתי אותו, עוד פעם, לא כתבתי אותו מאפס, שכתבתי אותו יותר לכיוון שלנו, אבל אתם תראו בסוף הסרטון מה עשיתי. בא לי לראות עכשיו אם רושמים לך כל הכבוד בצ'אט. יאללה, צ'אט, כולם, לכתוב כל הכבוד. אני מנסה לקלוט פה עוד דברים חדשים. וואי, יש סוגי אוכל שאפשר להביא לי טום, וכאילו יש כאלה שהיא אוהבת. פרסיבס. הנה, כתבו לך כל הכבוד שלי, פליי דרייבר. הנה, מתחילים לכתוב לך כל הכבוד. אין בעיה, נויה, תתחילי את האתגר החדש שלי. איך הם לוחצים ככה על הניץ וזה שמעלה להם, כאילו זה יועץ? אוניברסיטה בלי הקשתות, נכון? מה? או שסתם אני יכולה לשים אותו על הרצפה שם על השטיח. רגע, מה ראיתי עכשיו? היא סתם שם אותו על הרצפה, סבבה. עוד לא יכולנו אוניברסיטה. נכון. אוניברסיטה, יום תראי איך הוא זוחל, אבל הוא ישר יודעת לשחול, אנחנו לא מלמדים אותך לשחול, זה מבאס. כן, וגם להרים את הראש הדרים כאלה ולשבת. אולי ללמד לשחול זה מגיע רק בחבילה. לא, ללמד ללכת נראה לי, את יכולה. נראה לי בכללי כל הזמן,
נראה לי כל הדברים שאנחנו מלמדים והכל זה מגיע עם החבילה החדשה ולא עם ה... תקשיבו, אני בא לי לשחק בחבילה החדשה. בא לי להיכנס ל100 תינוקות עם החבילה החדשה, לסבול ולצאת. אבל רק להתענק ככה על התינוקות. כשהם חמודים והם לא יפקו לי. כשהם התחילו לבכות אני עושה אלטף 4. אלטף 4? כן, אלטף 4. לא, אלטף 18 תעשי. אלטף 18. לא, באתי להגיד F8 קוויט, אבל אז נזכרתי שזה ב-5M. את יודעת את יכולה לעשות אלטף 4 גם... הוא עושה לו פיקאבו! היא בוכה! היא צריכה לישון צהריים. Let's go ahead and take her on upstairs to her crib. היא יכולה גם סתם לשחק במיטה ולא סתם לישון. נראה לי זה הגיימפליי עכשיו, את יודעת? מעניינים, ארגר גיימינג. ברור שזה הגיימפליי, מראים לנו את הגיימפליי. עכשיו כן. לי, בוקר טוב. עד עכשיו הכל זה הגיימפליי, כאילו מה? הכל הראו את הגיימפליי. אבל מה עם החבילה? לא מראים לנו גם את החבילה? אחר כך יראו לנו את החבילה, כי זה על שתי הדברים. תמיד ה5M יהיה בראשי, מה נעשה? Oh, she might be wanting to... Oh, she's crying. We waited a little too long to put her to bed and now she's grumpy. Yeah. So we're gonna go on upstairs. And the reason why we're using the one with the carousel, we have... אהבתי שאני יכולה לשים אותו לישון, נאפ, ולא סליפ כל הזמן. כל הזמן היינו צריכים לעשות סליפ, אתם זוכרים? זה חמוד. הייתי רוצה שאני גם יוכל לשנות להם את המובייל. אם כבר עשיתם הרחבה על תינוקות, בא לי מובייל אחר, לא ציפורים. בא לי שיהיו שם פרפרים. למה זה לא מגיע כראית בפני עצמו? משהו נפרד. משהו שאם יש לך כסף אתה קונה אותו וזה מרגיע את התינוק. מה עניינים נווה? מה קורה? את חושבת? את יודעת, נראה לי זה כן, כי מקודם נכון, ההריסות לא היו עם זה. נכון. נראה לי אני מתלוננת על דברים ותוך כדי מראים לי, לא שלי, זה בסדר, הנה עשינו כמו שרצית. ככה זה נראה. כן, ואת לא מרוכזת, את לא מחוברת. היא יכולה לנשק אותו מתוך שינה! צ'ט! היא עכשיו תבוא ותיתן לו נשיקה! מתי כל הדברים שהיו חסרים לנו וסיסה בבאים היום. אבל למה היא ביטלה לי את זה? תתני לו נשיקה. הנה, לא תיקנתם באגים. הנה עליתי על הבאגים שלכם. הנה, גם לה היא אומרת משהו אחד והיא עושה משהו אחר. אתם רואים? זה לא קורה רק לי. זה קורה לכולם. גם למפתחים של הסימס. אני חייבת לראות את הנשיקה הזאת. ככה מביאים נשיקה לתינוק? מה זה? זה לא נשיקה בכלל, לא היה ש... זה לא נשיקה! על הכיס גוד נייט. מה זה עכשיו? הייתי מצפה שהם יורידו את הצד כדי טיפה להתקרב לתינוק ולתת לו את נשיקה בלחי. אשכרה. לא, האמת, אני אגיד לכם את האמת, בתור אימא מנוסה, כשהתינוק ככה ישן, את לא באה לתת לו נשיקה, לא כלום, את הולכת על קצות האצבעות ומפחדת להעיר אותו בבית. ככה שלהוריד את הקצה של המיטה, מה שבצד של המיטה, את לא נוגעת בזה, את תגיעי בזה, התינוק, טק, ערני, 100% טעינה. גם אם הוא ישן 5 דקות. זה תינוקות, חברים, אני מכינה אתכם לחיים. I myself am going to say goodbye for today. Morgan's going to stay here with you. But I'm going to tag in Grimsu Rudoy, our lead designer on Growing Together, to show off all the great content that's coming. So don't go anywhere. We'll be back in just a minute. היצור הזה קטן וחמוד עד שהוא בוכה. אופה, הנה החבילה. זהו, עכשיו אנחנו מדברים על חבילת הרחבה. לא, מקודם זה היה עדכון, עכשיו זה חבילת הרחבה. לא, מה שהם מראים עכשיו. כן, הם מראים לך את הטריילר של החבילת הרחבה. בוא ננמיך, עשה לי חור בראש. לא נורא, בואי נראה, נתמוגג עוד פעם. עם הרחבה הזאת אנחנו מקבלים גם את הפארק מים, חברים.
מלא רהיטים, אוניברסיטה, דברים שלא מגיעים עם העדכון של התינוקות. העניין הזה של האופניים של הילדים, אני לא יודעת אם זה יהיה רק בהרחבה או שזה גם יהיה בעדכון. כרגע זה נראה שזה רק בהרחבה. באמת יש לך ילדים? יש לי 2 ילדות. אחת בת 10, חגגה לא מזמן, ואחת בת 6. מסיבות פיג'מות, משטח החתלה, דברים כאלה לא ראינו שמגיעים עם העדכון, הם מגיעים עם התוספת. אז חברים, אם אתם רוצים הרחבה באמת, שתבוא ותדבר איתכם באמת על הדברים האלה, אני מאמינה שזה יגיע רק עם ההרחבה. כאילו, אני מסתכלת על הדברים האלה ואני אומרת, בוא'נה, זה דברים בסיסיים שצריכים להגיע עם הבסיס. למה אני צריכה לקנות הרחבה? כמו למשל עונות. למה אני צריכה לקנות הרחבה בשביל שיהיה לי אביב, סתיו, חורף ואביב... נכון, אני רק אומרת. סתיו, חורף, אביב וקיץ. למה? תראו, אני רק אומרת, אם אתם רוצים לקנות חבילת הרחבה, אל תקנו חבילת הרחבה עד שהחבילה הזאת יוצאת, או שתקנו כבר היום את החבילה הזאת שהיא תגיע לכם בול באותו יום. אם אנחנו רוצים דברים יותר משופרים והכל, הייתי כבר קונה את החבילה הזאת. אני אישית אומרת, באמת, כאילו אם לא הייתי מסטרימה את החבילה הזאת, לא הייתי קונה אותה ישר, הייתי מחכה לראות כאילו שאנשים אחרים שיחקו עם ההרחבה הזאת, ולראות באמת מה מגיע לי רק בעדכון ומה מגיע לי בהרחבה. זה ככה המלצה ממני. ההרחבה מגיעה אלינו ב-16 לאפריל, העדכון מגיע אלינו ב-14 לאפריל, נכון? תקנו אותי אם אני טועה. לא, נראה לי כתבו באותו יום. שניהם באותו יום? לא, כי אחד ב-14, אחד ב-16. העדכון ב-14. תודה רבה על המחמאה. תודה רבה על המחמאה. מתי הספקת? חשבתי את בת 20. הספקתי את האמת בגיל 19 וחצי, כמעט 20. לא הבנתי, למה הם מחופשים? יא חבודים, הם חוגגים איתנו פורים. הם אמרו את זה? הם אמרו את זה? לא, אני סתם מסיקה מסקנות. הלווין נגמר. או שהם לא רצו לקום מהפיג'מה, מהמיטה, הם פשוט באו ככה. לא, יש לי תחת לא, בטח נראה לי זה יהיה זה... רגע, זאתי לובשת דובי, כי היה לנו דובי, השן עם הדובי, שנראה כמו דובי. נכון. לא יודעת למה הם לבושים ככה. באמא שלי לא יודעת. ואחד עצלן. אני אוכלת תסביך, באמת, תסביך. כל כך הרבה כסף יש לי EA גיימס. יש להם את המשחק פיפה, יש להם את המשחק סימס. שני המשחקים שמכניסים להם הכי הרבה כסף. לא, גם רדם דדה... וואי, שכחתי. לא, מה, זה לא קשור, זה... לא, גם משחק שמכניסים. נכון. לא משנה, עזבו, יש להם את פיפה. פיפה זה המשחק הכי נפוץ. כל שנה הם מוציאים פיפה חדש. עזבו את הקלפים ואת כל הדברים ואת כל הזה. משחק יקר יקר. איך ככה נראים המשרדים שלהם? איך ככה נראים המשרדים שלהם באמת עכשיו בשיא? נראה לי, את יודעת, נראה לי זה חדר מסוים שהם עושים בו את ההקלטות, נראה לי, או משהו כזה. לא, שזה הבית שלהם, והם באמת סתם כתבו שזה סים סטודיו. גם הבית שלי לא נראה ככה אם הייתי בתכנתת של סימס. אבל זה נראה אותו דבר, תקשיבו, זה נראה אותו דבר, זה נראה כמו הסטודיו הקודם בדיוק. כן, זה נראה כאילו הם החליפו מקום. מה אלינו? לכי בבקשה להתקלח. יאללה, לא להפריע לי, תסגרי את הדלת. אני לא אמורה לישון בשעה הזאתי? יום שישי היום, אני מסכימה להם. יא, אוברול, איזה חמוד רצח. עכשיו הם מראים לי את הדברים שמגיעים רק עם ההרחבה. אין דבר כזה כולה הרחבה, אנחנו... יא, תראו את הגרביים. והסנדלים. והסנדלים. והסניקרס. מה, ציפורניים? ציפורניים היה להם מזמן. היה להם ציפורניים. למה יש ציפורניים לפאקינג טודלרים? האמת, ככה זה נראה מאור שהם ממש קמצנים. talking to each other, conversing, having these social interactions that they really do feel. אוי, גם זה יפה, גם זה יפה. גם השמלה הזאת יפה. זה לא מתוקה, זה גם עם הפריט הזה. שלי, נראה לי לאט לאט אנחנו מתחילים להעיף את כל הסיסים מהסימס. האמת לא היה לי סיסי.
אני אגיד את האמת, לא היה לי. לאט לאט, הרוב יתחילו לאט לאט להעיף את כל הסיסי לפי דעתי. בחיים לא, אני בן אדם של אלפא לא סובלת מקסיס. כאילו מה שיש פה זה יפה והכל, אבל אני לא הייתי שם את זה. EA קמצנים. וואו, זה יפה. חופשי שזה יפה. אהבתי את הריצ'רד שהוא נראה יפה ואמיתי. בוא נגיד שאם הייתי מנהלת חברת EA Games, לא הייתי רוצה שהסטודיו של הסימס ייראה ככה, כמו שנראה פה. זה לא נראה יפה בכלל. יואו, איזה חולצה, יואו. מה קורה תפוזי? איזה חולצה ואיזה חצאית. החצאית נראית כמו מגבת. ברצינות? עכשיו אני שמה לב לזה, החצאית נראית כמו מגבת. הרגת אותי. נכון? אני לא מדמיינת את זה, נכון? לא, היא דווקא נראית חצאית, פשוט לא מתאים לה החולצה הארוכה. כן, היא מאוד מסיבית כזאת. כולה הרחבה, עזבו אתכם בנדל בוואלו יותר מרגש. מתי יצא הבנדל החדש, מאור? בוואלו? אהבתי את הגופייה, אהבתי את האחורה של הגופייה. הם הוסיפו קעקוע לב או שהיה לנו תמיד קעקוע לב? תמיד היה קעקוע. היה לה על היד קעקוע לב. על הכתף, כן, תמיד היה. לא שמתי לב. לא אהבתי את השיער שלה. וואו, איך הם עשו אותו שמן. בכלל הגזענות. הם עשו אותו בן אדם, גברת, לא כולם רזים. עשו אותו בן אדם. עשו אותו אנושי, כן. הוא אנושי. יום רביעי? יאללה, הלך לי עוד 130 שקל יום רביעי. וואו, איזה משפחה ארוך יש לו? מה זה? לומבר ג'קסון? לומבר ג'קסון. לומבר ג'קסון. בר ג'קסון. לומבר ג'קסון. אהבתי את הבגדים, את האמת. הבגדים כזה מזכירים לי יותר בגדים כאילו של... זה הכל כפרי כזה. של כפרי, בדיוק, קוטג' ליבין כזה. אני אגיד את האמת. זה טיפה מבאס. גם העיר כשבאים... הנה אימא של אחד מהם, לא? הכל כפרי. איזה חמוד זה. יואו, איך קוראים לזה? אהבתי את המטפחת. אהבתי את המטפחת. וואו, זה מטורף. אהבתי את הנקודות חן. אהבתי את הציפורניים הקצרות, אהבתי. יש לך מטפחת לאתגר. נכון. נכון. תחשבי על זה, פתאום מוסיפים לך מטפחת במקום להוסיף סיס של מטפחת. לא חייב אבל להוסיף. לא אהבתי את זה. ולי 300, למה את מתלוננת? בעיה שלך? אני חכמה. אין מה לעשות, אני עשיתי VPN, ויש לי משתמש טורקי. טורקי? הכל ממש כפרי. ויש מלא כאלה. אני מתה לדעת כאילו למה חושבים שכשעושים הרחבה של משפחה, או שכשמדברים על משפחה, לוקחים את זה תמיד למקום כפרי. למה? משפחה לא יכולה להיות מודרנית? כן, כן, זהו. זה מוזר. היו מכניסים יותר דברים של בוט, האמת, הייתי דווקא שמחה. באיזשהו כפר, באיזה מקום כזה קטן. אני לא גרה בכפר ויש לי משפחה. כן, זה לא רלוונטי, זכות לפה, אבל בארצות הברית. גם בארצות הברית. לכן משפחות גדולות יש להם בית פרטי, לא נראה לי הם... דירה זה, לא יודעת, יותר ל... יש הרבה אנשים בארצות הברית שהם... מה לעשות, מאור? אנלקי לך. בדירות? יש לי תחפושת לפורים, לילדים. פורים להיגמר עד אז. לא משנה, הלך. I think you legally have to take a picture of your infant when it is at the age where you can put them in a אבל אם זה המציאות, זה מה זה לא נוח, בתכלס. The other one that I also really enjoyed. תראו את הכתב לידה מעל העין בצורת לב. Which is that headscarf. זה לא כל כך... תראו את הסבתא עם כל הנקודות האלה, זה מושלם. יש את הסימנים של הפיגמנטציה. זה מושלם פשוט. למה יש לי אסטרונאוט בכובעים? It also updates with your hair color, so that's cool. Very cool. Yeah. I think
בוא'נה, סבתא נראית סבתא. סוף סוף. כן. כל זאת שלה נראות שנות 20. גם לה יש את הנקודות האלה בפנים. אני רוצה שיעשו לי שרשרת עם המפתח. צ'אט, אתם זוכרים שכשהיינו קטנים, תמיד היה לנו שרשרת כזאת עם מפתח על הצוואר? כן. אתם זוכרים את זה? אני רוצה שיוסיפו דבר כזה, למרות שהדבר הזה היום לא יכל לעבוד טוב. זה היה או ליומן, או לכסף, כאילו הקופה, היינו תמיד... או לכזה חבר הכי טוב, החבר הכי טוב. תארו לעצמכם היום, אתם רואים ילד מסתובב עם מפתח על הצוואר, זה תדר לפדופילים, אני לבד בבית. פגשתי איזה מישהו. באמת, עדיין מסתובבים? אומייגאד. הוסיפו שערות חדשות. אוי, זה פחות אהבתי. יש כאן את השיער של האמא של החבילה שהראו לנו. אוקיי. וואו, זה חמוד. נראה לי, זה מה שיש. אבל למה הם לא עשו עוד שערות יפות כאילו? אני לא הולכת להשתמש בשיער הזה. גם אף אחד לא, כאילו, לא יודעת, זה נראה אלפא. זה נראה אפרו. כאילו לא אלפא, זה נראה... סליחה, זה נראה כאילו שזה סיסי, זה נראה קצת רע. מעניינים אריאל, מה קורה? תקשיבו, זה די מבאס אותי השערות שהוסיפו פה, אני אגיד לכם את האמת. יש פה הרבה אפרו, זה נחמד, אבל כאילו לא הכל. אני הולך להשתמש בזה. נגיד מה שיש עכשיו, זה... אהבתי את הבלונד, כאילו. כן. אהבתי את הבלונד של זה. אבל זה, נו בחייאת, כאילו רבק. מה זה הדברים האלה? זה תספורת פודל, מה אני רואה? מי מסתובבת עם זה היום? So we have some options for like different like textures. You have the זה כפרה תספורת של ילד שלא ראה מספרה בחיים. זה חמוד למשל, זה חמוד, זה סבבה, זה שיער סבבה. שעושים לתינוקות. סבבה, לא סבבה. זה נחמד. זה לא הגיוני בשיט, מה זה? לא יודעת, זה טלטלים עם שיער חלק. עזבי, מה ראיתי לא ראיתי. מה ראיתי לא ראיתי. זה דברים חדשים. זה אני לא אבין בחיים. אבל תכלס אני כן מבינה אותם, כי זה שיער יותר אפרו. כאילו של קיי האור, שבדרך כלל יש להם שיער כזה, ואז הם עושים כאלה תסרוקות. אז בסדר, הם רוצים לפנות לכל הקהלים. מה קורה יואב? השערות לא שערות זה יפים, לא יפות, נכון. שערות יפים? כן. צודק. תיקנת אותי. תלי, אז בדרך כלל מתקנת, כל הכבוד לך. אמרתי, תיקנת אותי. אהבתי את הכובע. מה זה 3 נקודות שם? הכובע קש ממש ממש אהבתי. איזה 3 נקודות? נראה לי זה יחסים בין המשפחה? לא, זה נראה לי אין לי מושג מה זה את האמת. יש שם כאילו את ה... אפשר ליצור את אינדגם יש שיער כחול, אבל אינדגם כבר מזמן אין שיער כחול. שהוסיפו שאיפה חדשה למבוגרים. כן. אולי. זה לגדל תינוקות או משהו, לא יודעת. זה מה שחסר לי. זה זורם ממש לאגר לתינוקות. חשבתם לתקן אותי אבל פחדת לטעות, זה בסדר, נויה, כולנו טועים. אהבתי שהם הוסיפו מלא נקודות חן ואפשרויות חדשות סוף סוף. כמה שזה היה חסר לנו. זה פשוט היה חסר. צ'אט, זה פשוט היה חסר. האמת שיש מלא שיש להם נקודות חן כאילו בכזה... מה זה? איך היא פתאום הפכה להיות אליזבתה? לא הבנתי מה אני רואה. זה פשוט זה טלטול שיש לה בלי ה... לא, זה כאילו איך שהיא מתלבשת שיש לה... ליאו? וואו, השם הזה מסבך אותי. היא לא האמא, היא הוויף, היא לא אמורה להיות עם אותו השם משפחה אחרי שהיא נשואה. אמורה. אבל זה לא מחליף כשהם מתחתנים. זה מחליף. מתי זה יוצא? ב-16 לשלישי. וואי, איך בא לי קפה. זה לי תמיד החליף, מה יש לך? כשהם מתחתנים זה נותן לי את האפשרות להחליט אם הם נשארים ככה או שאני מחליפה אותם. הנה זה, תראו. אוקיי. זה מעניין. אתם יכולים להזיז אבל את המצלמה שלכם כבר קיבינימט?
הם הזיזו את המצלמה. זה מוסיף מלא ספייסיות. לכזה משפחה. You can kind of influence the autonomous behavior between two sims. וואי, גם אי אפשר להחליף את זה. כאילו, אני כבר שמת את הלא זהו, שמת. ברור שיהיה אפשר להחליף את זה, יהיה אפשר להחליף את זה עם הקוד. הכל בסדר, יש צ'יטים. לא, כן, אבל כאילו ברגיל, כאילו. אולי גם אם אני אעבוד על הקשר המשפחתי, אז אולי זה ישתנה, לא יודעת. אם זה יהיה ככה, זה יהיה וואו. זה מתמלא למשחק. הנה. יאללה. סגור אריאל, מקלחת נעימה. יש להם עוד תינוק, וואו, איזה משפחה גדולה, אמא. זה סבתא. סבתא, אין אבא בסיפור. 4 ילדים, סבתא, אבא, אמא. וואו, שמו 4 ילדים, מכל הגילאים. כן. לא, למה? לא שמו טין. 4 ילדים מכל הגילאים, חוץ מטין. על הטין לא מדברים עכשיו, כי טין יש להם בנפרד. כבר שיפרו אותם. לא, אבל יש את האייסקול years. בדיוק. יש את האייסקול, כאילו, הם טיפלו בהם כבר שם. אבל מעניין אותי אם הם הוסיפו להם בגדים גם לטין מהחבילה. וואי, בא לי שיהיה איזה אינטראקציה עם הטין שהם כזה, כאילו לא אוהבים את האינפנטס או משהו כזה. הלוואי, ואז אני כאילו משחדת אותה עם כסף לעשות בייביסיטר. כי זה אמיתי, זה קורה, חברים. נכון. זה בגיל שלנו. אוקיי, זה דינמיקה שלו עם שאר אנשי הבית, כאילו לכל אחד בבית אני יכולה לבחור את הדינמיקה. לא יודעת. כאילו לא יש שם יותר... לא יודעת אם קוראים לה מאמה, אני לא יודעת אם... סגור יאיר. When they do, they'll get a pretty strong tense buff and feel kind of awkward being around their family member. One cool thing to note too is when הוא הבן היחיד, איזה מסכן. למה מסכן? ליאו זה הילד, הבן היחיד. כשיש מלא בנות ויש רק בן אחד. הוא הנסיך של הבית, מקבל הכל. הפוך, הוא חוטף הכי הרבה בולי. מהאחיות אולי. תקשיבי, מעברים אותו. גם האלה יותר קטנות, יש אחת יותר קטנה ממנו, כן? הכי מסכן. הוא השלישי ויש... הוא גם האמצעי, כן. הוא השלישי, מעליו יש 2 בנות ועוד אחד. יש לו מערכת יחסים מורכבת עם הילדה שלו. אוקיי, מעניין. מעניין איך עובד העניין הזה של הדינמיקה. בוא ננסה לשמוע. Once you have growing together, the first time you go into CAS, you'll actually see that you can set these, as Nova was saying. And we can see a little bit more about these in game later, but we're still not done in CAS. No. There's so much there's more so in much. CAS. I was going to mention one other thing. I don't know if Nova mentioned it. One of the things that I like about Dynamics is also if you have them set and you are playing as those Sims, you'll also see the kind of suggestions made. סופורט זה נראה לי יותר כאילו אכפת כזה, אכפת לך ממש ממנה, אתה רוצה לתת לה תמיכה כל הזמן. אתה כמו אבא תומך כזה אליה. אבל זה גם לגבי אמא שלו ככה. כי אכפת לו מאמא שלו, הוא מאמא שלו. אפשר לעשות שכאילו לא אוהבים את אחד הילדים. אוי, יש משהו חדש, הוסיפו לי משהו חדש. רגע. זה לא מעניין המוזיקה, למה נכנסה ישר למוזיקה? למי אכפת מהמוזיקה? תקשיבו, 50 במקום 20 דברים שאתה אוהב או שונא. הנה, קטגוריות חדשות. אוקיי. Yes, you're not so easily rid of me. I'm still here. אוקיי, זה דברים מעניינים. These are the 2 main pillars of social compatibility, which is a feature common with growing together. Sim characteristics, as you can see here, each category represents a grouping of Sims based on a certain archetype. The way it works is when your Sim likes one of these categories, they'll gain compatibility score with other Sims that fall into that category. סוף סוף יהיה להם תחומי עניין משותפים. And when those 2 Sims meet, their compatibility will be calculated based on both Sims' preference, dislikes, and dislikes, which we'll see a little bit later in game.
The compatibility is platonic in nature, so it can be between family members, and it's also available for child Sims and up. Those select few categories are only available for teens and olders, like related to romance, things like that. You might be asking how are Sims determined to be in each of these categories, like what makes a cerebral Sim or an egotistical Sim. There's three main things. One is traits, including those you set in CAS, and some aspiration reward traits. Likes and dislikes from the activities category, like piano or knitting, things like that. And the third is lifestyles from Snowy Escape. And when your sim likes or dislikes that category, every sim they meet is checked for those three main elements to see if they fall into that category. And you might have been able to tell from how I was explaining it, but there's tons of cross-compatibility here. You'll see the tooltips for each section describes the base game traits that tie into them, but almost every category has traits from across. אבל עכשיו זה יעניין אותך יותר, כי זה כבר לא איזה צבע הוא אוהב ודברים כאלה. זה קצת יותר מעניין ממה ש... אפשר גם ליצור כאילו ספציפית את הסים, איך אתה מדמיין אותו ממש. זה גם היה מאוד קשה לבחור מה, כי זה היה קטגוריה של 20. עכשיו תחשבי, אתה רוצה ליצור דמות עם מלא וזה הורס לך כי אין לך מספיק מקום ב-20. לפי דעתי גם 50 זה לא כל כך הספיק, אבל... גם כאילו אין הרבה תכונות אופי, אז זה כאילו גם מוסיף לאישיות של הסים. Also includes the sedentary lifestyle from Snowy Escape. So if you're looking to add some challenge to your game when it comes to sim relationships, I'd highly recommend not just liking or disliking a few, but not being afraid to dislike a decent selection, boldly declare your sim's preferences, and ensure that your sim discloses the diverse number of sims. Like Kara here will definitely אהבתי רצח את התחומי עניין פה. She does not get along with. So it'll create a little more challenge. And I will add that this is much easier to do because we've upped the like and dislike count to 50, and that's coming to base game as well. So you'll be able to choose up to 50 likes and dislikes across all categories. פעם פה רצח, אני פותחת חלון. I like this too because in general before, if you ever like argued with the sim, they would be like, I don't like that, but maybe they do now. Yeah, I think this is one of those things that when we were looking at deepening our relationships, right? אני חושבת שזה יהיה חתיכת פרויקט מאשר רק לשבת ולבנות. When you think about the way you interact with even your friends, and the way that you might like see somebody and be like, right, I feel like I'm gonna have a good connection with this person or a bad connection with this person, taking it outside of the sort of the romantic realm, as Nova said, these are at their base platonic. There is this this kind of nice personality that we already have for all of our sims, and being able to use that as a tool to kind of help determine these sim characteristics and likes and dislikes. I think we did, the team did an incredible job in terms of trying to figure out what these characteristics could be, and doing that, as you heard from Nova. מה לעשות, מאור, אבל יש הרבה דברים להסביר בתוך ההרחבה. בדיוק כמו שבאתי, כאילו בדיוק כמו שאמרתי, שכרגע הם מראים לנו מה חדש, ואז אחרי זה נראה את הגיימפליי. So let's look really quick here at conversation topics Conversation. As well. Yeah, so this is the second big pillar of social compatibility. Conversation topics are tied to the pie menu reorganization, which we'll see later. But essentially, each of these likes and dislikes שישאירו לאנשים ציפייה, הם מגדילים לאנשים את הציפייה עכשיו, מאור, אתה לא מבין, בסיס זה עובד הפוך. זה לא שהם מראים לי את ההרחבה ועכשיו אני יודעת הכל ואני לא רוצה אותה, מראים לי, אני רואה שהם שיפרו בהרבה ואני רוצה אותה. That means that if a sim tried to go and perform an affection interaction on her, 99% of the time she's going to decline it because she doesn't like affection. She does like complaints, however, though. So if a sim went up to her with a friendly complaint, like complaining about the rain, if you have seasons, then she would love that because she is all about the complaining. She's all down for a good kvetching session if you're having issues in your life. And so אשכרה אם היא אוהבת סיפורים או לא, בדיחות או לא. איזה חמוד זה. אם אני רוצה ליצור סקנר רכלנית. תודה חיים שלי. אבל עכשיו אני יכולה ליצור את זה.
מבין? חשוב ליצור זקנה מרוקנית, נורא חשוב. אבל לא יכלתי ליצור את זה לפני. התקלח חיים שלי, נשיקה. תביא לי משהו טעים. לא יודעת, תחפשי משהו טעים בבית. אחר כך אני אראה לך מלא דברים. And similar to sim characteristics, I would definitely recommend choosing a diverse variety of these, and it'll really present a nice challenge when it comes to making new friends. סגור. הילדה שלי מוסרת לכם לילה טוב, צ'אט. But wait, we're not done in cast. Are we not? My. What more could we look at in here? What more could there be, Morgan? Well, with the aspirations, we actually added from, like, for the first time since base game, 4 new aspirations for children. multi-skill. These were the 4 that came with base game. And then now under multi-skill, we have 4 incredible. This is the thing that I really like here is that if you've played kids a lot, you've probably played with the 4 aspirations. למה את לא הולכת בקולה? למה? לישי הגבר, מה קורה נשמה? היי. 4 משאלות חיים חדשות לילדים. אשכרה במאה התינוקות אני באמת ילמד אותם לרכב על אופניים, הם חיים בסרט. הילדים של עינב ילדים מסכנים, התעללו בהם כל החיים. למה? אני שם אותם על אופניים ומדרדרת אותם מהר. YG, מה קורה? גרמו להם איך ללמוד אופניים, לדרדר אותם מהר. הכי טוב ללמוד ככה, לא יכול לצאת, אתה ילד חסר שכל שאין לך שיווי משקל. This was a lot in cast. Yeah. So I think it was worth it. There's just a lot to show there. And I think the other thing that לא, עדיין לא סיימתי את הבובספורד, לישי. ממה צעקתם? על המקום החדש. רגע, תכף נראה. One of the things that I think we really wanted to do with this pack was to empower players that really want to set up a story, right? And in Create a Sim being able to really dig deep into those family הפאזל זה מין מתנס כזה, מתנס קהילתי. למה יש לי כל כך קצת מקומות לבנייה? למה? הנה הפארק מים מהדולפי, כן. איפה? איפה שהפאזל, במתנס. זה כאילו לא, כאילו, זה פשוט... לא, ימין, אחד ימין, לא דולפין. את צריכה להגיע לזה של הפאזל למתנס, ואז מהמתנס את מגיעה... כן, זה לא כאילו לא. לא, זה ליד. אבל I know you've been on this, you want to show off the world. I know people are excited about this world. Let's talk about that before we dive into אבל יש סלוט אחד פה גדול, להעלות שאם זה הבית שלהם, בולכים ישר וזה הלוט הכי גדול פה בשטח. אני די מבואסת ממה שאני רואה. כן, וואו, העולם... זה נראה טוב, אבל חסר פה מקומות, יכלתם קצת להגדיל את השטחים של הבתים לפי דעתי. להוסיף טיפה יותר שטחים. מה קורה סנופי? מה קורה נשמה שלי? לדוגמה יש לכם פה מלא בתים ריקים, שהם בתים כאילו בנויים, אבל הם לא באמת בתים שזה כאילו מצוין. הנה הבית של המשפחה שהראו לנו כל הזמן הזה. המשפחה המיוחדת שראינו בטריילר. זה הבית עם השטח הגדול, תראי, זה הבית של הנה, את רואה? אבל זה לא כזה קטן, זה נגיד 30/20. לא, אבל לא משנה, הם שמו קצת שטחים לדעתי. כן, גם לדעתי יש בתים שהם יענים מצוירים, הם יכולו לשים בתים האלה, ליצור אותם ממש בתים יואו, הנה ראיתי את האוניברסיטה. וואו, אני אוהבת את העיר הזו. כן, האמת שהעיר נראית פצצה. אני אהבתי מלא בתים. אני אהבתי שיש פה על כל בית, את לא צריכה כאילו ללכת כאילו רחוק, יש לך פארקים כמעט ליד כל בית. תסתכלי, יש פה פארק מאחורי הבית. כך שאני לא צריכה לנסוע, וזה הדבר שהכי מעצבן אותי לנסוע. כי כל פעם אתה רואה את המסך טעינה, וזה דבר שהוא טוב ושימושי.
אם אני יכולה לעשות גם פורטנייט, תהיה גם פורטנייט. זה נראה לי... זה נראה לי היתרון היחיד במפה הזאת בחבילה הזאת, This is Hopewell Hills. Yes. Hi. Hello. So, yeah, as you had mentioned, when we were kind of thinking about San Sequoia, we wanted to be inspired by the Bay Area. And what I love about the Bay Area is that תראו איך קוראים לו, תראו איך קוראים לו. sleepy suburbs. לבן אדם שמדבר למעלה. די דם. Lots of nicely spaced out משהו די דם. לא, קוראים לו ראץ'. ראץ', ותסתכלי מה כתוב בסוגריים. נו, זה רשום פנייה שלו. What's that about? הוא רוצה שיפנו אליו בשני המינים. כאילו לא, ברבים. אם זה בשני המינים זה נראה לי... I think Sim Gurodori has something he מה זה המקום הזה? רגע. Okay. I knew this was coming. Let's clear the air. Let's do this. You know what? Let's do this publicly, okay? Because I've had enough of the design team. So, okay, maybe you remember. I don't know if you do. I was also lead designer on The Sims 4 Werewolves. אהבתי את האגם הזה רצח, אהבתי את העיר. The Werewolves game pack came with a world, a beautiful world, named Moonwood Mill. And when we decided on the name of that world, Moonwood Mill, there were members of the design team that were like, Scott, there is no mill here. אתה ממתין ששרת GTA ישראלי פתח? סנופי מזמן יפתח שרת ישראלי. I like the alliteration. יש מלא. And there could have been a mill here. Why don't we construct a world that, like we were talking about it being like an old logging town? There probably was a mill here. Why are you so obsessed with there being a mill right now in Moonwood Mill? Wait, I even wrote a loading string that said there used to be a mill in Moonwood Mill to make sure that everyone was clear on that. And then, lo and behold, with Growing Together, we were thinking of wonderful names for our wonderful world, and San Sequoia came up. And I feel like maybe some of the same designers on the design team were like, Scott, are we really gonna ship another pack? אגב, חלק מהמקומות פה בתוך המשחק בנו אותם סטרימרים של סימס. אז זה מעניין לדעת. You are clearly calling out something, an object that is not going to exist in this world. נכון. And, you know, for one, these worlds were designed by members of the design team. I was not the only one who helped decide what was going to go in these worlds. Rach did a wonderful job helping to design this world with the האמת, אני אגיד לכם, יש שחקני סימס שיודעים לבנות הרבה יותר יפה מסימסי וצריכים לתת להם את הנישה הזאת, באמת לאנשים שבונים כל הזמן במשחק. Literally, what is in the world name right now in the world. It is. It's, you know what? It is, you know, the next pack that I'm on the lead designer for, the world name is going, there's going to be a ton of whatever. We're going to name it something that's going to be like Chair Village, and we'll just have a bunch of chairs, and everyone will be happy. תראו, זה מלא בתים שהם לא בתים שאפשר לתפוס עליהם כשטח. It's true. Like, in Latin, is that right? It's like sans. Anyway. Thank you so much, don't think about it too much. We're gonna go back to right? Such a spirited defense of deforestation. I really appreciate it. I'm going to talk about the rest of the neighborhood, though, I promise. Yeah, go for it. Yeah, give me a moment. There's this lovely little pond where you can do a little bit of fishing if you like. And this is one of my favorite things about this neighborhood, that little parklet area where you can see the pirate ship built out. That's just, it's so creative. I love it so much. And you can see there's a little statue there of Bayani Robles. He is, again, a little piece of lore you're going to learn about more there, but he's one of the original founding guys of this area. If you're into frogs, there may be some frogs here. That's what that icon is all about. And then I just wanted to zoom out and show the beautiful marina area, because I know there's something special for Morgan here, too, that we should get into. I like that they made it so that you can walk out here. So you can actually walk out onto it. And like I took some family pictures out here, which I thought was pretty cool. אני מעצבת טוב, אבל אני לא מעצבת ברמה שאנשים אחרים מעצבים גם.
תקשיבו, דבר שעוד משהו ששמתי לב, כמעט לכל בית של NPC פה הם שמו מכוניות, מלא מכוניות ליופי פה בתוך המשחק. יש מצב שזה אולי ירמז לנו על איזה משהו שיהיה לנו בעתיד? שימו לב, הנה בית שם עם רכב, עם טנדר, ליופי. מכוניות סתם חונות בעיר, אתם שמים לב לזה? Michelsons are here, Luna Sullivan's here, and there is another little starter home that I know you're going to get into in a minute. But that is Hopewell Hills for you. Yep, there's also this empty lot. Yeah. And yeah, this was actually a starter home built by Lil Simsy. Nice. But we have upgraded it to be super fancy. You've improved it, Morgan. I've improved You've it? improved it. Oh my. Or, I mean... אני מתה לראות כבר את זה לעומק, את ההרחבה הזאת. את הדברים בתוך הבית. I can't believe she would do this to your lot. To help show off some of the stuff, some of the cool stuff and growing together. Yeah, because it looks really, like it's great before. So the thing I love about this starter that she built is that it has 4 bedrooms already. Starting off. You start off with all 4 bedrooms that they have here. So you need, I think, 2 or 3 Sims you can move in as a starter home, but it lets you start off with an infant and just move in. מה אני רואה שם? גן שעשועים, אני רואה מגלשה, אני רואה מגלשה בחצר. With the kind of limitations of budget and stuff like that, but being able to bring that family right in, very, very welcoming. יואו, מה אני רואה? But we've definitely decorated it here. טוב, קודם כל האוניברסיטה זה מושלם, כל התמונות המשפחתיות. יש גם אוניברסיטה, נראה לי. מקרר חדש, תנור חדש. And ארגז צעצועים חדש. Before we really hop into gameplay, while it's still fresh in our minds, we've been talking about compatibility. פה הם ממש מביאים לנו טעימה קטנה כזאת שלא נראה את הכל, ונגלה את זה אחר כך. Maybe we could show that off in game a little bit really quick. If you pop open the rail panel, I think that's the easiest way to kind of get a first look at that. And I think you could sort by a lot of things here, including family. אני ראיתי נכון, על הג'נה הזאת יש בגד אחר לתינוק? And so you can see that there's a new icon that wasn't there before. לא נראה לי. This is you have Ron selected, right? For העדכון יוצא ב-14 לחודש, החבילה יוצאת ב-16 לחודש. We're going to have Nova kind of walk us through what שלי, some of this תראי, might הזמן mean or other טס לנו, places where you בהתחלה might be able to חשבנו see it. יש התאמה, אין התאמה. אתם שמים לב? So you can see each שלום אלעד. icon in the rail panel. שלום, באתי רק להגיד שתמיכי קצת שומעים אתכם בעייתי. No icon indicates neutral אותנו? compatibility. מה, חזק כאילו? Puzzles fitting together mean את הלייב שומעים יותר חזק ממכם. amazing compatibility. אוקיי. The puzzles floating apart and not clicking means they either have bad or awful compatibility. You can check the details by hovering or checking the sim profile. And like I mentioned before, each of these compatibilities is calculated. אוקיי, כל מי שיש לו התאמה, בעצם אנחנו רואים אותו באמת עם הפאזל הזה של ההתאמה. But also checking the other Sims traits like חיבור טוב, חיבור לא טוב. versus those preferences. כמובן זה תלוי בתחומי עניין. אשכרה הם סיימו איתו אוניברסיטה. They will be able to become friends much easier. They'll gain much more relationship when interacting with each other, and it'll just feel a little bit more natural. ברוך שובך אריאל. When they have bad or awful compatibility, you'll find it much more of a challenge to have them become friends. They'll gain relationship a lot slower. Maybe they'll be less willing to כולם בהירים, העיקר תינוקות חשוכים. כנראה פשוט צילום לא טוב. It'll just be all around a little bit more of a challenge. התינוק נראה כאילו, מה זה, הוא נראה סגול. Also, if you wanted to show the כן, לא, הצבע של התינוק לא טוב. We can see the new pie menu reorganization. אוקיי, הם מתחילים להראות לנו את הדברים היותר מעניינים. אני ממש אהבתי שמה בהמשך את המגלשה הזאתי כזה. Each of the new categories maps to one of the likes and dislikes for conversation. אוקיי, זה כבר לא פרנדלי רק, אתם שמים לב? הם שינו את זה רצח. יו, אכלתי אותה. האמת זה עושה יותר סדר מאשר שהכל היה בפרנדלי כזה, ואז אתה לוחץ על פרנדלי ואתה מתחיל לחפש שם שעות מה אתה רוצה, איזה אינטראקציה. אז עכשיו אשכרה אני יכולה לעשות איזה אינטראקציה שאני רוצה. A little bit easier now to navigate, especially the friendly menu, which I know could get a little... כן, הנה, היא בדיוק מדברת על זה, על העניין הזה של הקטגוריית פרנדלי הייתה ממש מורכבת ומלאה. Now that it's been in game, it's really nice to have.
We had a lot of social interactions, didn't we, Morgan? And so I think there's a little bit of a learning curve because previously you would just kind of like maybe memorize where it was alphabetically and then be like next, it's this one. But being able to find them under these subcategories, I think once you get past that learning curve, is so helpful. And I really love how they match up with the conversation topic preferences, so you get a hint also of if they like or dislike a conversation topic, the social options underneath that might be easier or harder for you to do with that sim. אליקי מנסה לתת לסוכריה, איזה חמוד. Across different ages. And also I think we updated how ages work. Do you want to talk a little bit about that as well? אני רוצה ליצור סבתא זקנה שהיא רק תיתן סוכריות לילדים ברחבי הזה. זהו. זה האתגר. סבתא זקנה שצריכה לחלק 100 סוכריות. מי יוצר את האתגר? רייג' וענונו, מה קורה נשמה? One of the main ways is through new cross-age interactions. So we've added a host of new interactions available for Sims of one age to interact with Sims of another age. You can see Mama Lumberjackson is there. A ton of them are new elder interactions. They can reminisce on the old days. We also have Aren't You the Sweetest לא, נראה לי זה משהו שהם עושים פשוט. They can also fun cross-pack bit here. יואו, תקשיבו, איזה דברים. Under Deep Thoughts. If you have Parenthood installed, performing this interaction will raise corresponding character. תקשיבו, הדינמיקה בין בני בית במשפחה הולכת להיות הרבה יותר מורכבת ובמקביל גם קלה. מה קורה, גיא? מה עניינים? כן, בוא לי סבתא שתחלק סוכריות, מה קרה? מה קרה? זה אתגר קל. במקום להביא 100 ילדים, היא פשוט תחפש 100 ילדים בעולם. מה קרה? Sims have been interacting in a certain way and New Family Dynamic. אוקיי, יהיה לנו הודעות כאלה על דינמיקה חדשה במשפחה, וזה בעצם מה שהשפיע לנו על הדינמיקה בהמשך, שאותה בעצם אנחנו לא יכולים לשנות. As I talked about in Create a Sim, make it so that you could set up everything you wanted to, right, in Create a Sim, but also at the same time that the game would respond to how you're playing it. That if you don't have dynamics set, or even if you do, that they could, there's a chance of them changing depending on how you are playing with these Sims to kind of evolve your Sims into the relationship that the game kind of sees. תראו את התינוק שוכב שם על הרצפה, מה, הוא לא יודע לשחול? Yeah, and it feels really natural. שהוא סתם שוכב שם? Sims interact with each other. But yeah, and toddlers have a bunch of new interactions, like the kick you saw in the trailer. מה זה HB? את לא מדברת יותר עם אוריאן? למה אני לא מדברת עם אוריאן? אני מדברת איתו. Which you also saw in the trailer too. It's a new, super sweet way to show affection within your family. אהבתי את התענוג רצח. החיים שלי. Very mean. מה זה טלופות? אני נכנס לי לחדר. אתה פה. למה הילדה עצבנית? ככה היו כל הילדים שלי בסימסי. We've changed the relationship gain and loss multipliers for every combination of Sims interacting. מה זה שלי? אני אוכל לקבל עוד ילד על שבי ותשימי את הדינמיקה שלי או של יאיר שאנחנו כל הזמן בערים, אני מתה. אהבתי אבל. מה זה HB? מה זה מאז שיש לו חברה? מה זה, היי ברו, it's me, your boy Kaylee. Listen, I am coming over to your place to chill for a few days, just like old times. מה? Wait, what? You don't remember me? חככה, מה זה? תזיזי את העכבר. You're so funny. Seriously, never change. Hope you have some juice. Yeah, that's really cool. I mean, one of the things that I always, like, when I think about מה, הוא כאילו רוצה לבוא אליי ואז אני צריכה להחליט אם הוא יגיע אליי או לא? ואז אני לא יודעת מי מגיע. מהעבר שלו. יכול להיות מגניב הקטע הזה. הוא שאל אם את לא מדברת עם אוריאן יותר מאז שיש לו חברה. למה? אני מדברת איתו. אני מדברת איתו. גם אם יש לו חברה.
really makes me excited about the fact that the social landscape is so much deeper with growing together, and it's really, really cool to be able to really add that to the game. So what's this? There's so much going on in this pack, right? That we have to like we have to wait to catch up. We have to like finish explaining the thing we were talking about. What's going on here, Morgan? So we got a phone call from our boy Kyle. Do we know Kyle? I don't think we know Kyle. Okay. So Kyle is like, wait, you don't remember me? Dude, you're so funny. Seriously, never change. Maybe you should read it. You always read these really good. Oh, okay. Well, we don't quite know who Kyle is, but it sounds like he might be the kind of person who's like, hey bro, it's me, your boy Kyle. Listen, I've come over your place to chill for a few days, just like old times. Doesn't that sound sick? מה זה, אני חושב שהוא שאל את זה כי אנשים לא יודעים שאת נשואה וחושבים שאתם זוג. אנחנו לא זוג, אנחנו חברים טובים, ואנחנו נשארנו חברים טובים. אני נשואה באושר, והוא חבר גם של בעלי, והכל בסדר. Sure, why not? He sounds like a fun time. Sure, why not? Why not? Oh. Okay. We got a milestone. What do we do? Let's talk about Kyle first. מי זה? ולמה הוא מגיע אליהם עם המזוודות? Okay, no. Saving milestones. Okay. Who this? This is Kyle. This is Kyle. What? ממתי הם מכירים? הם לא מכירים בכלל, אז למה הוא בא? ליזה, זה אמיתי? לא, אני לא יודעת. סתם מגיע מישהו פתאום עם מזוודה? מחליט לבוא אליי הביתה? פתאום הוא גם קפץ בפרנדלי, זהו, פתאום קפץ. Oh, well, okay. I don't know about that. So, I actually know what Kyle's doing here. Kyle is part of our new temporary stage. מי זה? באמת אני שואלת. That we are, you're just going to open it. גם אצלי יש אובך כזה? כן, יש אצלי אובך. יא, תראו את המזוודה שלו, יואו. The suitcases are really cool. Our temporary stays will bring them over. אשכרה זה לא אייטם שנעלם, זה ממש חפץ. יואו. So you can do anything you want to that you could do from a dresser. איזה מדליק זה. They're a little more mobile. They're a little more fun. You can take them places. תקשיבו לי טוב, מגיע לי היפי כזה לבית, אני אומרת לו כן, הוא יכול לבוא ואני מטביעה אותו בבריכה, אני מבטיחה לכם. Not just for a few hours, not just for a night. He's going to be here for a while. מי אתה? And that's something that our new temporary stay system allows. And one of the cool things I think about our temporary stay system is that we have Kyle coming over as a temporary stay that אבל ממתי הם מכירים? למה אין לי את זה כאילו? אני חשבתי על זה בגרסה הישראלית, שומע, אני בא לבית שלך, זה קייל. וואי, ראית את הקופסה של הפאזלים? מי אתה נשמה? תספרו את הסיפור, מאיפה אנחנו מכירים? We know just you ever see something. I don't know what you want to talk about. No, it's okay. No, you just want to spend time with Kyle. Is that they're gonna? This is what I was talking about when I was talking ואז כאילו הם נזכרים? ממתי הם מכירים? Opportunities, right? These little kind of like the story prompts is that we have temporary stays that will show up and be like, hey, is this something that you want to add to your Sim story? Whether it's Kyle visiting, whether it's kind of extended family coming to stay over. I think family friends, there's one where they suggest that they come over because they're maybe going through a tough time and they need someplace to stay. An old friend that's crashing. I think there's like another one that's like a long lost family member that is trying to reconnect. But all of these טוב, אבל זה היה. stay over, אוקיי, זה משהו חדש. אם אני לא רוצה, אז אני כאילו מוחקת את זה מהיומן, ואז הוא הולך מהבית שלי? He's gonna hang out, and he's gonna, be a kind of a true member of your household during that time. He's gonna like, I think each of the different temporary stays maybe has a little bit of special behavior. You may see Kyle. You can ask him to help out, or you can ask him to relax. I asked him to help out because I want him to help out. So he's gonna maybe help with the kids, clean up, stuff like that. Like if you're gonna stay here, we got a lot of kids. Yeah, you gotta help out. We have a lot of kids here. We have a big family. Thanks for coming over. Really kind of contribute, please, Kyle. But the other thing, you had the calendar open. If you pop that back open, and you can't do it now because I think Kyle is here. But
you can, and I don't want you to make him leave, I want him to stay, but you can also through the calendar. אגב, אנחנו יכולים לראות פה באמת את הזמנים שזה 5 ימים לתינוק קטן ו1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ימים לתינוק פעוט עד היום הולדת שלו בערך. לדעתי. Kyle hadn't shown up. I was going to have later on her call her dad and ask her dad to come stay and help out with the kids. And so that's something where you can initiate. לא, בעצם לתינוק אי אפשר לדעת, אבל לאינפנטס נראה לי שכן. Like 1 to 6 days. And kind of start off that story yourself. So again, הוא מאלה שאוכלים לך את כל המקרר ואחרי זה שואלים אם זה בסדר, אני מתה. The agency to kind of start these moments of drama themselves. מה אני אעשה, יאיר? מה אני אעשה, נשמה? זה הסטרים שלהם. חג שמח, סנופי, חג שמח, נשמה, מה איתך? מונה, נעלמת. שרסן, אוקיי. שלי, את לא יודעת מה מצאתי לאחרונה בחנות, אחד מהחנויות של התחפושות. מה מצאת? תחפושת של אחד מהסימים של סימס. לא זוכרת מי זאת הייתה, אבל אחד מהסימים של סימס. כן, מצאתי את זה, תקשיבי, הייתי בשוק שראיתי את זה. שלחי לי, נראה. אני אחפש את זה ואני אראה לה. ברוכה השבה. לי זה, את לא מבינה מה מצאתי לפני כמה ימים בחנות תחפושות. תחפושת של אחת מהסימיות הראשונות של סימס 4. אוי, משתתפת בצערך, סנופי. כאילו פה בארץ? He loves his power sim. I think, like I was saying, like some of them have some special things they might do while you. היום לא יהיה רותם אתגר מהתינוקות. I think you might see Kyle drinking some power. יואו, איך בא לי, יש כורסת הנקה, צ'ט, יש כורסת הנקה, אני רוצה את הכורסת הנקה. פסנתר חדש! אומייגה, כי אמרתי להגיד פסנתר חדש סוף סוף! שידת החתלה. By the way, I would like to point out our toddler has been sitting here this whole time. Oh, in the high chair. In the high chair. Just chilling. Not needing to be taken out. Not needing to be taken out. I'm really happy that we are able to kind of get that. לא, המיטה היא לא מיטה חדשה. Some of those annoyances that might be happening right now to I'm thinking maybe let's look at the לא, התנור והמקרר נראה לי. וואי, מראה עומדת חדשה. מראה עומדת חדשה, וילון חדש, אתם קולטים את זה? מיטה גם חדשה. עוד קורסת הנקה. אופניים! ראיתי את האופניים בגינה. יאללה, תכנתם את המיץ של הדברים פה כבר. יאללה, תראו את הדברים החשובים באמת. בגדים! אפשר לשנות להם בגדים ולא רק עם החבילה של הסריגה. Actually, it looks like a crab outfit to me. I don't see the fish, but I like the name, yes. Yeah, sophisticated. It does sound better than so crab-ticated. Yeah, that doesn't make but that's really sense. cute. You have a bunch of new outfits that you can put on your newborns. Yes. סוף סוף יהיה אפשר לשנות להם בגדים, ולא כל התינוקות יראו אותו דבר, לפחות זה יהיה עציץ, אבל עציץ שונה. When we're looking at family interactions, one of the things we really wanted to do is make it so that a bunch of our ages, especially our younger ages, could interact where they could, right? Sometimes they're physically just like too small to do something, but where we could, we wanted to add the ability to kind of like show affection to your family. ראיתי גם מגבות חדשות באמבטיה, תסתכלו. מנורה חדשה על הקיר. This will be a pattern that you'll see as we go up the ages as well. But we added a וואי, למה שומעים אותך ככה לי? I think I accidentally had this off on accident, but I'd love to see some autonomy here, so I'm going to turn it on. לי שומעים אותך ממש גרוע, ממי. Some temperaments to our כן, ממש ממש גרוע. So that every newborn will not be exactly the same. Some will be a little bit maybe needier, some will be a little bit easier to care for. And that's something that, again, you'll see a pattern. That was a goal, right? To really inject some of those younger Sims with a sense of personality and an additional sort of שבת שלום, מאור, שבת שלום. individuality as you have different kids. וואי, אהבתי איך שהם יורדים במדרגות. זאתי כבר הולכת? כן, כי זאתי הגדולה. כן. זהו, כבר התבלבלתי, הם נראים אותו דבר, את האמת. Also on our toddler here at the same time. Yes. So let's talk about you want to talk about quirks? Okay, מה זה? Yes, let's talk about quirks.
So quirks are a new kind of like, as the name might suggest, little quirks of personality that you might discover on שלום אורי המלך, מעניינים. So אוקיי, אפשר לראות דברים שהוא עשה לראשונה. Delaney has the personality trait Charmer. That was set in Create a Sim. You also see this aggressive trait under the trait manual, which is a toddler quirk that we discovered. אוי, תורר לי האוגר. And every infant will have 3 different quirks that you can discover. And from each of the age stages, those 3 quirks come from a set of 18, I believe. So 18 for toddlers and 18 for infants as well. And you can kind of tell from those numbers, there's a wide variety of possible, that's a lot of, I guess she's an astronaut. I was like, that's a lot of money to a bunch of different kind of combinations and permutations of the possible quirks that they could have, right? Taking 3 from that 18. חתיך של אמא שלו. למה אני לא משחקת? כי אנחנו רואים את הסטרים. מה יהיה חדש בתוספת החדשה? Sunny was the trait that we picked. But we also discovered that Leo frequently sneezes. שלום לעכבר הכי חתיך בעולם. So right now he's really happy because he's being held. Yeah, but it also might mean that if you put him down, he might get a little more upset. Well, let's put him down. Let's see what happens. He doesn't always get upset. Yeah, but the thing that I really love about it is that you can have. How dare you put me down? That you can have infants and toddlers that you have given the same. הוא הרים את הראש. יש אפילו להרים את הראש. But you'll discover that they have these little quirks. מישהו ראה פה את השירותים החמוד החדש? Kind of little cute quirks, right? Like frequently sneezes. It means you're just going to notice that they sneeze a little bit more. But some of them, like aggressive or likes being held. I think there's one where they really enjoy sleeping in a Sim's arms as opposed to in a crib. יש כל מיני דברים גם חדשים, כמו אוהבת מים. They're going to change the way that you play with that Sim, and I really love that, like, these little things that you can discover about these Sims kind of affect the way that you raise them in a real kind of gameplay. What, Morgan, what did you do? Kyle did it. He did it. I didn't do it. Kyle did it. Uh-oh. אוקיי, שריפה בבית. Do I have I do have an alarm. The firemen will be fine. איך בא לי שהם יחזירו את הגנבים שהיה לנו בסים 2? 1, 2 ו3. On our infants and our toddlers. I don't know if you had anything else that you wanted to talk about. אגב, כל פעם כשהם שמים את התינוק על הרצפה, יש איזשהו שטיח. פתאום מתחת, אתם רואים? Sorry. Oh, Kyle. They broke our brand new oven that you can see comes with this expansion pack. Doesn't look so good now. No. So there's a new pack cheat. אשכרה, הוא הגיע, שרף להם את הבית. וואי, ראיתם את המנורה החדשה בחדר של הילדים? Right, yeah. And you can see they also saved the infant. Isn't that nice? יש הרמת ראש לראשונה. אבל איך זה עובד ככה אם הם ישר מתחילים לסחול? Well, I want to make my kid. זה קצת מוזר לי, לא? And I'm like, they don't sneeze that much. Yeah, so you're like, I want them to instead be gassy, or I want them to be a feeding tinkler. Right. You can go ahead and add your own or remove ones you don't want. Yeah, really nice. So like, another way of kind of keeping the control in the player's hands if they want to. I would encourage that you let them be who they are. You discover them. I think that's really fun. But I understand that like sometimes you want more fine control. It's like my new favorite thing whenever I get a toddler or an infant. I'm like, who are they going to be? Who are they going to be? Yeah. So but yes. As you saw, kind of, we were discovering them. The other thing that's really cool is you discover them as they do things related to that, right? Like I think you discovered that maybe Delaney was aggressive because she was like punching the bear or something, right? Yeah. So when they do things that kind of exhibit that behavior, that's when you see it come out. And you can see too, there's you can see the icons now on the interactions. Right, which is like that. It's related to that quirk. Like I think probably play in water. She loves water. There you go. And you're gonna see them do that behavior more often. So אני מתעללת בינתיים באוגר שלי, צ'אט. Another thing, we just had a fire, right? We did. And we also had a milestone pop up. I think when Kyle came over, there was like a אמא שלך מטורפת. Yeah, let's wake up. מה זה, אני יודע אם אתם מרימים את הראש וזה לא טוב. So while we talk about these, נראה לי שכן צריך ללמד אותם לסחול. אכלתי אותה. It's gonna be a handful.
Let's see. I'm going to start having us, oops, I went to the wrong place. Friendly activities, tummy time together. Okay, you're going to spend some tummy time with Yeah, she's going to do some tummy time with Leo. Okay. And let's talk about what we saw earlier, which was, היא שמה אותו על הבטן! First visitor milestone unlocked. אני רוצה כבר לראות את המשחק הזה ולשחק בו צ'אט. And then talk about what milestones might be. We also הכל just בסדר, had a נויה. fire, so that's going to be interesting because I think that is also one. So let's yes, for another. Yeah, okay. Yeah, milestones. So you can see we're back in the Simology panel. We were just looking at our traits here before, but now we're looking, if you scroll down, this milestones panel, entirely new. Love milestones. This is a huge thing that we added in Growing Together. Milestones are really a way that we wanted to be able to kind of show off the big events that happen in a Sim's life. You just got a new milestone. Roll over to back on Leo. That's because I was doing tummy time. You were doing tummy time together. And I set it up so that I knew that they would be getting that milestone It's soon. almost like we had a plan for the stream before we had a fire and everything went off the rails. I wasn't planned. No, that wasn't. So I think what's really cool about this is sort of drinking his power sip. Is that milestones are really important for our infants. I think they're doing something really cool for our infants. And then I'm going to reserve talking about them for our older Sims in a little bit. But you can see that with our infants, they have their milestones sort of divided into fine motor, gross motor, I think social. There's some other milestones like firsts that are going to be things that, or life milestones that are going to be more broad. But the thing that is really cool about milestones for infants is it's this kind of brand new way of allowing your Sims when they're parenting an infant, your infants when they're growing up, and you as a player to sort of track the progression of your infants in a sort of more specific way. טוב, לפי איך שזה נראה שאנחנו כן צריכים ללמד אותם את כל הדברים האלה. אם זה להרים את הראש, להתגלגל, לסחול, כי אני לא רואה את התינוק הזה עכשיו זוחל. סימן שהוא עדיין לא למד את זה. You'll know that milestones are really important in real life as well in terms of like what did my infant just do, right? What is the next thing that's up for them? That is sort of tracking the way that they are growing up. אוי, עוד פעם אנחנו נראה את הקטע הזה שהוא עם הענן. And kind of like physical abilities that they need to build as an infant. If you select one of our infants, you'll also see that we have these kind of like these milestones in here that יש אפילו איפה הוא נולד, אם זה בבית חולים או אם הוא נולד בלידה ביתית. כאילו זה גם נכנס לו לזיכרונות. And so milestones for our infants are really about being able to see how far my infant has come. And the really cool thing is that some of these milestones really open up what interactions and ways to explore the world that the infant can now do. You're just going to cheat. You're going to unlock all of our milestones for our infant here. That's a lot. But like when we start off our infants in Growing Together, you'll see that they are starting off fairly young, right? Like right after being a newborn. תקשיבו, הם ישנים בצורה חמודה כזאת. מוסיף לי קושי רב מאוד לאתגר מהתינוקות, חברים. And then what you'll see is that as you gain milestones, you gain the ability to do some really cool stuff. So like we were talking about the high chair earlier, a brand new infant that doesn't have the sit-up milestone won't actually be able to explore. אני מקווה שהם סידרו רק את כל הקטעים האלה של כל הפחדים. But another infant that isn't able. איזה מדליק זה כל הגרברים האלה. Oh, that's right. Foods is based on another milestone. And so like with our infants, what I think is really cool is you get to explore these milestones with the infant. And kind of as they unlock new milestones, מה הולך, אלירן גיימינג, מה העניינים? Opens up for them in terms of being able to do things with more objects. You can see here, Leo can play with toys. But like, let's say we take Leo off of this playmat and we go put down, Jenna here on the playmat. Jenna just aged up, right? Jenna just aged up, and I haven't cheated Jenna. Jenna רק נולדה עכשיו, ואצלה הם לא, הם עשו צ'יט שיש לה את הכל לדעתי. So he can play with it.
But Jenna can't do any of these things that Leo can do. אוקיי, ג'נה כלום לא פתוח לה בגלל שהיא כרגע גדלה. שלי, מה יש לי אוגר בן או בת? יש לי בן. יש לי אוגר בן. the individual sort of events and skills that they're building that open up a lot of the ability to really interact with the world. And I think that's really cool. It makes our infants for growing together feel like they're growing up through their infancy and allowing you to see that through the milestones. But that's not צ'אט קלטו איך הכלבה נרדמת. If we had just made milestones for infants, I would already be like, whew, job well done, team. That was not enough, of course. We have milestones across all of our ages so that as you grow up, you continue to gain new milestones that are meaningful for that age. And I think it changes a little bit because after infancy, those milestones are not really about gaining the kind of like core abilities you need to really interact and explore with the world. They're more about tracking important events in your life, right? And I think when you look at milestones across all the ages, the two things that I think are really important to take away are one, as a player, I think they're a really cool kind of almost timeline of your sim. Right? At the end of your sim's life or like near kind of when they're an elder, you can look back on it and be like, what are all the things that my sim has done? And being able to see their milestones is just a really cool way of being able to track that over time. These were all made at their current ages, but if they wouldn't have been and I would have like aged them up over the years, you could actually like click on this and see, go back and during that age, what happened to them? What did I do with them, right? There are, and the other thing that I think is really cool is that each of these milestones has, for some of our bigger milestones, we have little bits of kind of ways to make sure that it feels like a bit of that sim's history. It isn't just an icon for you as a player to look at later and be like, oh yeah, this happened to them. So I'm going to talk about some of the good ones first as you make a bad one happen to Ron. But we have things like Ron has a milestone for getting married because they got married at some point in the past. And getting married or like having a new child, going to school for your first day, will give you some decorative items that you can put around your house. We actually have them here. So we can see like this is their marriage certificate. There you go, between Ron and Myra, right? Like and so you have these Baby decorations prints. that remember who kind of instigated that milestone, and then they give you a way to decorate the house not only with these cool decoratives, but really give this lot a sense of history, right? A sense of the family אפשר לעשות להם טביעות עץ, טביעות ידיים שלהם. יואו. I think some of our sims that with those kind of decoratives can have interactions to reminisce on them depending on how they felt about that event or what age they are now. We have other milestones that תקשיבו לי טוב, זה חריף ביותר. באמת שזה חריף. Future regret, I would say. Like you just had a milestone where you made Ron have a bladder failure. And his first bladder failure, you can see that the milestone remembers that it was here at Sequoia Cottage. Which is their home. Unfortunate that was at their home. But what that might mean is in the future, if he is on this lot, which happens to be his home, אני אהבתי את הרצפה החדשה שעשו, וגם את הצבע קיר שהם עשו חדש לשירותים. גם את המקלחת את האמת. וואי, המקלחת יפה, וגם הכיור יפה. אחלה רהיטים. שלום שלום בר, מה קורה יפה שלי? So, unfortunately, because it's not like on a venue, בוא'נה, יש לי תינוקת ישנה על הידיים. He sort of has to live with it. Or he has to move. He has to uproot his family and be like, you know what? We're moving. I peed on the floor here. And just, I can't take it. But those are some really cool things. Like the first fire does that. I think if you, depending on where your first fire is, if you are cooking in that location for some time afterward, you might get a little extra stressed, right? And so like some of these milestones that, some of the more negative ones, I think especially, like have these sort of, these lingering effects that can carry on through your Sims lifetime. למה לא יכולה להראות בסטרים? שלחי לי, נראה. Yeah, Ron's kind of אוי, קינדי, הרגת אותי. He's also going through a midlife crisis. You really set up Ron to succeed here, Morgan.
Yeah, I mean, he's just pushing it down. Yeah, he's just down the crisis. He loves his family. But לא, בר, אני לא יכולה להראות את זה. Sims. There are 4 different midlife crises. I was going to מה say זה? 4, מה but I have ציירת? 3 sloth fingers, so it looks like I'm saying 3. 4 different types of midlife crisis that can happen for your sim. These are things that as your sim ages and is growing up through being an adult, they can suddenly kind of feel like they're missing out on life. And you can see that Ron's is the desire for adventure. And what this does is it has him kind of come up with a bunch of goals that he set for himself to be like, you know what, to kind of like satisfy my desire for adventure, I really want to do these things right now. That would break me out of my midlife crisis. It would make me think I'm actually being able to get some adventure in my life that has been kind of a little bit boring so far. And these are optional. As a player, you can just be like, you know what? No, suffer through your midlife crisis. I don't care. But if you do fulfill some of these for ראיתם Ron, את what זה? you'll see is את המשחק that the הדומינו? midlife crisis lasts a little אבל bit למה היא shorter. ערומה, You get בר? actually a מה beneficial עשית? kind of movement after the midlife crisis is over. Happier sim. Yeah, it depends on how happy you want to make your sim. He also has a workplace rival Also right now. getting Another- in the another way thing. the work. Yeah, I mean, מה היא קשורה? that's harsh. You know, I know Bella. Okay. Bella is well liked among everyone, and so having to go. ציור יפה אבל בר. This is ציור something else מהמם. that can happen if you are in a career. So Ron right now, with Bella Goth as his workplace rival, won't be able to get a promotion, right? There's some drama going on at work. This is another thing that can come up, and you can, when you are at work, you will have a couple of new options on your sim skewer to be able to potentially do some positive or negative interactions with Bella to try and resolve it, and you'll get some, I think, fun kind of fiction out of that. You can invite Bella over and just like interact with her outside of work to try and resolve it. You can potentially, not that I would ever do any of this with any of my real life work rivals. You can take care of Bella however you want to. And if Bella somehow just isn't on this plane of existence anymore. איפה אלי So watch out all you אתם פה? designers that are making fun of לי, ליזה. strange worlds that got... I'm just saying. There used to be sequoias in San Sequoia. סגור, בר, אין בעיה. But that's a fun kind of, again, a little bit of drama that we are adding into your adult Sims, right? Like one of the things that when we were looking at your Sims growing up and really wanting to cover the gamut of all of their age stages is that we have that growing up for infants and for toddlers, that personality. שימו לב שבינתיים פה ברקע האבא מנסה לעודד את הילד שלו לזחול. Is there more interesting adult drama that we can add? And so, right, the midlife crisis does that, the workplace rival does that. We've added a והסבתא משחקת עם הילדה, מה זה, רמי, דומינו? משהו כזה בסגנון? or working too hard, your sim may kind of indicate to you that they need a break. They need to do something that's different. If they're kind of יואו, האופניים של הילדים זה כזה חמוד. לילה טוב, לילה דרייבר, לילה טוב. והציץ של המונסטרה הזאתי, תקשיבו לי טוב, אני הולכת להשתמש בו הרבה. הרבה. Again, like I think I was like, we added the opportunity to be laid off, which is a weird way of putting it. It's not. האמת שגם אהבתי את העמודים החדשים, ספרייה חדשה, כל מיני ציורים חדשים. זה אחד הדברים המהממים שהביאו איתנו למשחק, שזה באמת הטביעת ידיים של הילדים עצמם. ההרחבה הזאת היא לדעתי בין הטובות שלהם, לפי מה שאני רואה כרגע, עוד לא שיחקתי. אני מתה כבר לשחק בהרחבה הזאת ולהמשיך את אתגר מהתינוקות, כאילו. עם ההרחבה הזאת, כמה שזה קשה הולך להיות, זה הולך להיות פשוט מהמם ויפה. יש פה גם את הטיל הזה של המשחק, של טיל שהם בנו אותו אשכרה מקרטון, זה כזה יפה. כן, זה נראה באמת הרחבה טובה, הם כאילו באמת לקחו את כל מה שדיברנו עליו, השחקנים של הסימס ומה שהפריע לנו, ופשוט אשכרה שיפרו. שמתי לב שהאנגלית שהראש הפוך נראה כמו טורקית. וואלה, אין לי מושג איך טורקית נראית. תרדי למטה, כן, יאללה, תרדי. אני רוצה לשים 2 רגליים על הכיסא. אוי. נשב טיפה יותר בנוח. כל הדברים האלה גם שעושים בפעם הראשונה, ושהילדה משחקת ככה עם האחים שלה הקטנים, אתם תארים לעצמכם כאלה תינוקות כאילו על הרצפה אצלי, שהם לא עושים כלום כאילו, ואני צריכה לטפל בהם?
אכלתי אותה פשוט. באמת אכלתי אותה. Sometimes she's getting a confidence pop-up. Oh, right, that's flying off of her head. I'm seeing that. And I'm seeing under the traits that she has high confidence right now. Yep. Children can now have low, neutral, or high confidence. They start off with neutral, and this is kind of like a fluctuating trait throughout their childhood, depending on like how much they're succeeding at things or failing at things, and how like their caregivers are responding. I don't know if she's done anything recently for them to respond to, but for example, under friendly. Okay, יש כל מיני גם תכונות חדשות לילדים. Right, so she's gained social skill, and so like as a caregiver, or you can criticize. וכמובן גם אופציות חדשות לאינטראקציה בין הסימים. Yeah, but also like I love like she could go on the monkey bars out here, and if she falls off, that's going to affect her confidence. Right, so things that they're doing on their own, certainly the way the caregivers are. איפה אתן, לי וליזה? And you can see she's confident right now because like she believes in herself because she is confident. It's just הלוואי, אלעד עזרא, הלוואי. Versus if she has low confidence, she might get a fear that wasn't there before, and she's going to start like feeling like bad about things, and it might start like. בינתיים זה נראה טוב. בינתיים הרחבה ממש נראית טוב. אהבתי את כל הדברים שהם הוציאו. אהבתי באמת את הדברים שהם שמו בתוך הרחבה עצמה, מבחינת רהיטים, ריהוט ודברים כאלה. הפסנתר אהבתי עליו ברמות, והוא מה זה יתאים לי לאתגר החדש. משחקי הקופסה קצת פחות, כי תכלס המציאו אותם יותר מאוחר, אבל תכף אתם תראו על מה אני מדברת. movements that they may get when they're doing different things, even when they're older. So I'm going to make her practice piano even though she doesn't like practicing piano. Okay. Because number one, it's a standing piano that takes up 4 slots, not 6. And I'm just going to show it off really quick. באמת הגיע הזמן שתיצרו דבר כזה. באמת הגיע הזמן. נרדמו לי בשיחה, אשכרה. וואי, תקשיבו, זה כזה מהמם. וואי, הלבן. וואי, הלבן כזה יפה. But not necessarily the kind of just like core neutral tones. And so you can see. ואני נשבעת לכם, איזה יפה זה. איזה בתים יפים אני הולכת לעשות. It's not that exciting. I like the ones that have art on them, but a wide variety of these pianos that are available. Yeah. So but we're going to have her play some piano and check out some new stuff for children that we added in here when she gets here. She's playing the piano. So she's playing the piano. Number one, you can see now when any היא לא אוהבת לנגן בפסנתר. They'll now have a icon for that skill they're gaining above their head. Yes. That kind of helps you. But for children, they actually we've separated this out. Where children מה זה סקיל ומה זה זה? Which were the skills you were already kind of those seem very familiar to me. Yeah. Okay. But they also can gain certain adult skills that we felt like we could support or that we were supporting. וואו, הם שיפרו את זה ממש, כאילו, את העניין הזה של הסקילים לילדים. זה סקילים כאילו שהם מפתחים באותו שלב של החיים, וסקילים שישארו איתם תמיד. So these gain much quicker and these gain slower than if you were an adult. Yeah. But it kind of means now that like if she really wanted to work hard and try to improve her piano, that she could go to a teen already knowing piano, whereas before, if she played piano her whole childhood, she wouldn't, as a teen, know how to play piano very well. Right. So it's one of the ways that like the things you're doing as a child really matter and carry on the rest of their life. החלונות גם נראים לי חדשים, אתם יודעים? Yeah. גם החלונות נראים לי חדשים. I'm really excited about this one. Let's see. So one of the things that I know we were looking at the midlife crisis for Ron, he had a גם הגדר חדשה. was to take an outdoor nap. And right? Kara also, in her new aspiration, has play pretend in treehouse. Right. I know we have a treehouse somewhere in this pack. I don't look like a treehouse. Okay. Let's see. Let's continue building on it. And then we'll have her come out here and maybe Mama Lumberjackson as well. אוקיי. עכשיו אנחנו רואים את הקטע הזה של בית העץ. נויה, גם נראה לך נרדמה? אני מתה. אוקיי. זה מעניין, שהם בונים ביחד את בית העץ. ומה הילדה עושה? Go for it. I'm gonna grab a drink of water actually. I feel like I've been talking for like an hour. Yeah, so you can see that we have a partially built treehouse here.
יאללה, צ'אט, עוד 13 לייקים, 12 לייקים, אנחנו ב100 לייקים, חברים, כל מי שעדיין לא עושה סאב ולייק, תעשו סאב ולייק, זה עוזר לי המון, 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 המון. They just have to be a teen or older, and then children can join in as well to help out with the process. You'll see other Sims hammering down. אוי, הם אשכרה בנו כבר. But yeah, and then you see the finished treehouse. Yeah. Once it's fully built, it becomes. מה זה כזה מהר לבנות בית עץ? They can play on the balcony and sit on the bench and interact with the enclosure. As you can see, cars. וואי, תקשיבו, זה כזה חמוד. Or do other things as well too, but yeah, but basically you can pop לי את פה? a decoration state onto the treehouse once it's fully. לא, אבל לי לא פה. הם כנראה הלכו או משהו. Different play pretend sort of scenarios that children can have. לי את פה? So put some decor on it. Oh yeah. Yeah, so you can see. I meant. Oh wait, what? I meant the different. Oh yeah, sorry. There's so much you could do with it. יש לך עדיין את הבעיה במיקרופון. אוי, איזה דקור... איזה... יואו, תראו איזה דברים יפים! תראו איזה קישוטים יפים! Whatever matches your child Sims ideas and what they prefer. On the enclosure, as you can see, יואו, תקשיבו, זה מדהים. have Sims relaxing or תראו איך היא משחקת, תראו את האנימציה של המשחק, כאילו כשהיא מדמיינת. כשרק עליה, אז אנחנו רואים את מה היא מדמיינת, וכשאנחנו לא עליה, אז אנחנו לא רואים את מה שהיא מדמיינת. זה כזה חמוד. treehouse can also be upgraded from this point too. So we have an awesome functional treehouse. ואפשר לעשות גם לזה upgrade, אוקיי. Why not? A slide, so Sims can climb up the slide or slide down it. Lights to keep the treehouse lit up, or a sliding pole that Sims can slide down. Oh, איזה חמוד. You just need to have an adult Sim with handiness skill and some upgrade parts. And you can add all these super cool parts to the treehouse. Yeah, we added them. יואו, תקשיבו, הבתים האלה, כאילו, בית עץ הזה, אחד הדברים היפים. But they are built like the treehouse, right? You're like, your Sims go and kind of like work on it to add them. והמגלשה, וואי, זה כזה מושלם. Lights if I wanted on this one specifically. For this light, I can make it. You can't tell because it's daytime, but you can adjust them to be different too, so that's cool. Yep, and it'll really. למה היא עולה מפה? למה היא עולה מהמגלשה? You can also place objects on the treehouse balcony. So as you saw earlier, you can drag on the small telescope. אוי, זה חמוד, שאפשר להכניס גם לבית העץ כל מיני דברים מתוך הבית עצמו, כאילו כמו למשל הטלסקופ הזה. Like the big stuffed animals, doll houses, a science table. VR gaming mat. וואי, כל מיני צעצועים אפשר לעלות לשם גם, זה ממש מגניב. Children or anyone who can use those objects will be able to interact with them. Is there a way to find those easily? Yes, so when you're in Build By, you can search for the tag placeable on Treehouse. Okay. And that will pull up a bunch of different categories for each of those objects, so you can easily find things that can be placed on there. Yeah. אוקיי, אנחנו יכולים למצוא את זה בקלות באמצעות שאנחנו רושמים בחיפוש את כאילו את מה שהם אמרו, ואז אנחנו בעצם יכולים למצוא את כל הרהיטים שאנחנו יכולים לשים בבית העץ. אם זה באמת הציצים, אם זה טלסקופ, בובות, צעצועים, כל מיני דברים כאלה. אהבתי שהילדה אשכרה יכולה להסתכל. באמת שהרדימו אותך התוכנים האלה, את האמת כן, הם תכנו, הם יכלו לקצר את זה כל כך. כאילו לא חשבתי שאני אשב פה עד 11 בלילה בלייב לגבי חבילת הרחבה, כבר 3 שעות לייב על חבילת הרחבה. ועוד לא הראו לנו הכל, כי יש להם להראות לנו גם את האופניים. fun interactions that you can do. I don't know if you mentioned you could set אשכרה, אני עוד שנייה נרדמת. So you can be like, no adults, it's just kids, right? Stuff like that. We have the enclosure that you mentioned with a bunch of stuff on there. So it's just, yeah, I really love this thing. Another cool object we have for kids. Sure.
Another cool object we have for kids is this bike. הנה, עכשיו מלמדים אותנו על האופניים. Ride it. Why is that? It's because I think you're a kid and you need to learn how to bike, Morgan. עוד דקה לייב שינה, אשכרה. אשכרה. Oh, look, he just sabotaged his work rival. Stuffed an old harvest skeleton into Bella's office drawer. Funny story that there's actually a skeleton in my old desk drawer at work. Is this based on a... Yeah, okay. It's based on a true story. תקשיבו, האנימציה של הלמידה על אופניים, מה זה חמודה. תראו איזה אנימציה מתוקה. אבל למה ההורה לא מלמד אותה לרכב על אופניים? סתם שאלה. כאילו ילד לא לומד לרכב לבד. וואו, אבל זה כזה חמוד. And so they actually need to learn how to ride the bike. And once they've done that, once they've kind of mastered being able to ride a bike, then they can use it as a vehicle for traveling, much like our adults can. So then they can kind of ride it around and they can take it to different lots and stuff like that. But we also added some cool things with it's a milestone if we can get Kara there. Okay. Airhead does not want to stay. It's not. We also, I think, to make it so that, because kids' bikes are cooler, kids' everything is cooler, right? If you go to the store and you're like buying an adult version of something versus a kid's version of something, kids' version of things are cooler. What's really cool about these kids' bikes, I think we have 6 new kids' bikes with variants. And what's cool is that each of the kids' bikes have like slightly different accessories. And so you can see this one has a horn. I think maybe this one has a light as well. If it was nighttime, we would see it shining. But there's like a horn and a light and like a noisemaker that can change even the way that it sounds when you're riding it. And depending on which kid's bike you buy, it has like a different kind of configuration of those sort of upgrades or accessories on the bike. We also have some adult bikes as well. Yep. So adults have some bikes in this pack they can ride too. Can ride together. I think adults can help our kids like learn how to ride a bike, right? And that can be milestone as well. While you're trying to learn your bike, you can sometimes hit your head and make your tooth fall out. Oh right, loose teeth. You can actually see. Does she have a loose tooth right now? She does. I cheated it right now, so that's why it has that, because I cheated it on. But גם לא הראו לנו עדיין את הנפילת שיניים, חברים, זה הולך להיות ארוך. תהיו איתי בינתיים, תהיו. He could also befriend them. So, I mean, anyways. תגיד איפה שרשמתי, אני מתה. Yeah, so she has a loose tooth, so we could wiggle it. But, let's go ahead and just pull it out. הנה, הם מראים לנו את השיניים עכשיו. אוקיי. אז ברגע שמתנדדת לנו שן, אנחנו יכולים לראות את זה למטה. ואז היא יכולה כאילו להוציא את השן. צ'אט, בדיקת ערנות, מי פה? יאללה, תכתבו לי מי פה. בוא נראה מי מכם ער. She has a tooth gap there where she lost her tooth. It's there. מעניין אם היא תשים את זה עכשיו מתחת לכרית כאילו כדי לקבל כסף. But you have a loose tooth now and you can take that tooth and you can if you were to click on like her bed for example. די, רציני. You now can place the tooth under the יואו, זה חמוד זה. היא באשכרה יכולה לשים את זה מתחת לכרית. לא יהיה היום סקריבל מעיין מאמי, פתחתי נטו בשביל ההרחבה הזאת. Time to head to bed. You'll find a nice surprise from the tooth fairy. יואו, יש פיית שיניים, היא תשים את זה מתחת לכרית. תקשיבו, חבילת הרחבה הזאת מושלמת. יאה. ומה היא קיבלה? She got a milestone. She got some reward objects. And some money as well. Some money as well. וקצת כסף, היא קיבלה כאילו את המכתב, את התמונה הזאת וכסף. יואו, תקשיבו, זה כזה חמוד. יואו. אני פשוט מאולפת מזה. לא, גיא, היום אנחנו נראה רק מה הולך להיות חדש בחבילת הרחבה. ואני הולכת לדבר איתכם גם בסוף הלייב על איזה אתגר חדש אנחנו הולכים להתחיל. I don't know who named that. Workplace rival. A cheapskate keepsake box, yes. And a basic אוי, מה זה הבוקס הזה? This is an elder sim, so she's able to designate this keepsake box as their family keepsake box. These keepsake boxes are one of my favorite things in this pack because they're small. There's not, they're not super complicated, but
when I talked about our milestones and the kind of decorative objects you got, מה יכול אבל לשים one of the שם? things that I really love about this pack when I've been playing with it is that you really get to inject this sense of history with this pack. אוקיי. Had an opportunity to do before. And our keepsake יואו! זה אשכרה כמו כאילו תיבה כזאת שאתה יכול לאחסן שם את כל הזיכרונות ואת כל מה שקרה במשפחה שלך. It's sort of the family keepsake box, is the memento. אוי, זה כזה חמוד. כמו מין תיבה כזאת, כמו שאנחנו מגיעים, לא יודעת אם אתם, אבל נגיד מגיעים לסבא וסבתא, או לאמא ואבא וזה, ואז אתם רואים את כל הדברים שכשהייתם קטנים כאלה, כל הזיכרונות שלכם, נגיד יומן אישי, וכל מיני תמונות, ומכתבים ראשונים וכאלה. טוב, זה דברים שהגיעו לנו מהקטע של הפארק מים. כבר היינו ככה הצצה ואז הם הרחיקו אותנו מזה, כדי שלא נראה את זה עוד פעם. הם רוצים כנראה גם לדבר על זה. אוי, אשכרה יכולה להיזכר ככה בדברים, רק מבוגרים יכולים לעשות את זה לפי דעתי. והיא אשכרה כאילו נזכרת ברגעים הראשונים שנגיד הילד רכב פעם ראשונה על האופניים, הנכד כאילו, וטיול, וזחילה ראשונה וכל מיני דברים כאלה, כאילו בקיצור, מין תיבת זיכרונות כזאת. You might also be seeing in her inventory, she has a friendship bracelet that was made by her. And Kara actually also has one. Oh, okay. This is a new object called the Friendship Bracelet Kit. And you can click on that to make friendship bracelets. We have some different ones that you can make. And we also updated it, so if you have like Nifty Knitting, you can do it here, or you can do it on activity table. Or, and like the knitting basket from Nifty Knitting, yes. I think the crochet box as well. Oh, cool. The cross stitch. Cross stitch. Yeah. And so those are also objects you can do that, but we have to have a friend. Right. So if you each have made a friendship bracelet, you can then exchange them. Or if it's a sim in another household, they don't have to necessarily have made one. But because they both live in the same household, we made them. So we can exchange them. So Mama and Kara are going to exchange friendship bracelets here. Yeah, they are. So so Kara's going to come here and exchange it. Slow this down. She says, hey, you want to exchange friendship bracelets? You want to give me boom. Yo, it's a חמוד. So they've exchanged friendship bracelets. And you can see it on their hands now. Oh yeah, you can see it on their wrists, and they have each other's, right? תקשיבו, זה אחד הדברים החמודים. זה אשכרה צמיד חברות. לי בזה כף קשר לראש, אני מתה, יאיר. Okay. For now they have them. They have a special friendship bond. I think we added another really cool kind of like interaction that you can do while you're wearing each other's friendship bracelet. I think it's under affection, bracelet buddy fist bump. אוקיי, יש להם אינטראקציה של חברים, של הצמיד חברות הזאת, שרק למי שיש צמיד חברות כזה, הם יכולים לעשות את האינטראקציה הזאת ביחד. וזה אחד החמודים. Because you can only exchange friendship bracelets with one sim, right? Yes. That's the rule. That's the rules of friendship. You can also demand your friendship bracelet. That's malicious. אוקיי, אפשר גם לבקש חזרה את הצמיד חברות, אם הם נגיד כבר לא חברים, והם באיזשהו ריב או משהו כזה. You were saying that you exchange friendship bracelets with someone, and then they demand, look, oh my, I cannot believe that you did that with Kara. No, she's gonna have this memory with her grandma forever. So sad. She was hurt. Would you give her sentiment? But yes, this happened to me, and I'm still hurt as an adult. So, and then you should probably last with her forever. You know, she'll probably forever remember. When Kara grows up to be a game developer and is doing. תקשיבו, התנור עם הקיריים נראה מושלם. And then I went to work and they made me take the feature that had a friendship bracelet that made me remember that really sad moment in my childhood, and I worked on it. So really, I understand it's a really personal connection there. I think friendship bracelets are cool. I think you could tell some cool stories there, as you can see, and then some really cool touches in terms of being able to wear them. Some other things to show off. We've got this play mat that they can play on. Over here, we have a diaper changing table. Okay. Let's see if we can have her just use her diaper really quick. Use their diaper recently, right? Yeah.
And if she uses her diaper, then we can actually change her diaper. And this also works for toddlers who have changed their diaper as well. But not for Delaney, because Delaney's potty trained. Okay. I mean, she is, if she used her diaper. Sure. She'd still do it. But she's not going because she's a big girl now. אוקיי, זה רק לילדים בעצם בגיל החדש. Really like is that you see there's a little יא! הוא השתין! ראיתם? בזמן החלפת הטיטול. אמא, אני מתה. איזה חמוד זה! A little bit sillier. Is that the diaper pail trash can is kind of like right next to it, is attached to it. What happens is if you have that attached to your changing table, is the diaper אוקיי, יש פה חיתולים. If you don't, then the diaper shows up on the floor. You have to clean it up eventually, or maybe Kyle will take care of it. אוקיי, אם אין לי את הפח של החיתולים, אז פשוט החיתולים נזרקים על הרצפה, ואז אני גם צריכה לנקות אותם. אימא'לה, זה פשוט מושלם. She's in the high chair. Let's have let her out really quick. Okay. But you were I mentioned we would show off what you can do. עכשיו הם הולכים להראות לנו בעצם את הפארק מים. כל הדברים החדשים שקיבלנו עם המים. עכשיו, אם זה נעול עבור הילדים, ילד לא יכול לצאת. אנחנו יכולים לנעול את הדלתות האלה של הגדרות נטו לילדים. ואז היא בעצם יכולה לנסות לפתוח את זה, והיא יכולה גם לברוח מזה. בא לך להביא למתכנתים של סימס מכות? למה ככה? That might be good for some events we could talk about. Yeah, we have 3 new events. I don't know if we have time to actually do them in the stream, but we have 3 new events which are... אוקיי, יש לנו 3 איבנטים חדשים שאפשר לעשות, שזה מסיבת פיג'מות, בייבי שאוור. New baby stories, so you don't need a pregnant sim to have a baby shower, right? Maybe you're telling an adoption story, or something like that. We have a new family reunion. If we wouldn't be able to remove ourselves from the screen for a moment, I kind of surprised and did this out of order. Sorry. יאללה, מה יש לנו עוד? Event and a slumber party event, and the slumber party event also kind of shows off our new. I was going to say shows off. ו-family מה זה? Our new sleeping bags. I know that we probably one of the most in the world, so I don't know how much. קיצור, יש לנו 3 איבנטים חדשים, חברים. But they're all really cool events that kind of are, again, helping you tell the story of a new kind of member of the household joining, whether you have kids that are kind of like wanting to throw a little party of their own and have a sleepover. That slumber party can be held in the home, can be held in certain Bring the friends to family celebrated. הם לא מביאים לי לקרוא אבל! היא נותנת לי תות ללכת לישון, אשכרה, חברים. אני 3 שעות בלייב. הייתי בטוחה שהסטרים הזה הולך להיות גג, שעה, גג. Potentially is a good celebratory object for something like a baby shower. And you might have noticed that I could also add these events and throw them while we have somebody staying over. So that's right. So that's one of the nice things is the like stayover doesn't stop you. So you could be like, hey, mom and dad, come stay with us, and then while they're over, you could throw a family reunion. Yeah, totally. As a reward for the family reunions, you also get these really awesome picture frames that I filled in with pictures of our family from around various places. Oh, these are so cool. These are one object, right? But they're like collage. צ'אט, כל מי שפה, תרשמו לי מי פה. קדימה, חברים, תרשמו לי. וואי, תקשיבו, הזה של התמונות, אימא'לה, זה מושלם, זה פשוט מושלם שסוף סוף יש לי את האפשרות לעשות קיר תמונות של המשפחה שלי אשכרה בבית. ולא סתם תמונות. These are awesome. But these, like you said, these are rewards from the family reunion. ברוך השם שעשו לי את זה. לא, זה לא יימשך מעבר ל-12, אין סיכוי בחיים. Ron and Mira go out together for like a late night, date night to the anchor point. We'll go here to our new library. This one was built by Deligracy. And we'll take a look around this neighborhood. Do you want to tell us a little bit about שלום, פליקס, מעניינים.
Hey, yeah, I'm happy to, although I'm still emotionally recovering from Kyle Kyleson starting a fire. I just needed to say, I think that is Sim Guru O'Connor's finest design moment. Not the fire, just Kyle. But anyway, so here's Anchor Point Wharf, and we were... וואי, תקשיבו, העיר נראית פשוט טוב. העיר נראית ממש טוב. צ'אט עוד 10 לייקים, אנחנו ב100 לייקים. מרגיש היום בא לתקן על כל העדכונים ולדחוף לנו מידע מיותר, אני מתה. האמת הם ממש מרחו את זה, כל הדברים על העדכון, יכלו להסביר את זה הרבה יותר קצר ומהר בלי לטחון מים. My favorite thing about this is I wanted this to feel like kind of you could see the original house and then the addition as this family kept expanding out. I felt like that was really emblematic of this pack, just watching as your family grows and grows and you're trying to figure out what to do there. So that's their lot. And then let's see, what else do we have here? We have a nice little square area where there's a piano that you can come out and play. There is a food stand that you can visit. Yeah, I love this food stand so much. So you can get a little bit to eat. Get some samosa and go from there. And let's see, I think the main thing aside from the library, which I also just love because it's so יש אשכרה פסנתר באמצע הרחוב שאתה יכול לנגן בו. And oh, is that Bernice playing piano? Yeah, this is one of our pre-mates, one of our Robles family. Yay! I love this piano too. I play piano, so this is... הפסנתר זה כאילו משהו שהיה חייב. באמת. Date night area, the movie theater. This is one of my favorite things because אפשר ללכת לסרט. You should be able to see a movie here, and that blossomed into this entire experience, which is being able to see a variety of genres. סוף סוף הם עשו את הדברים האלה, החזירו את זה קצת מסימס 3 את הדברים האלה. Because it is a date, isn't it? You can see different genres reflected on the outside and כמה זה היה חסר. And when you go into this theater, זה ממש מזכיר את הסימס 3. There may be some riveting events that take place when you're there. Sorry, I'm so bad at puns. I'll stop. That's the only one. I swear. מתי ההרחבה יוצאת? ההרחבה יוצאת ב-16 לחודש, ב-16 לשלישי. העדכון של התינוקות ב-14 לשלישי. I also I know that like depending on your Sim's personality, there are different chances that they may like or dislike certain genres. Like a Sim that doesn't like children isn't going to like this child family movie. But like a Sim who likes romance is probably going to be pretty down for Pax and Prejudice, which they turned into a movie. They adapted it. That was a book, right? Yeah. Yes. תקשיבו, זה דבר למשל ממש מגניב שהם הוציאו. Really nostalgic for me, so that's nice. I think, and I love the way this lights up at night. They did it. אבל אני לא מבינה למה הם עשו את זה כאילו כמשהו שסגור שאי אפשר להיכנס אליו. אם תכלס יש לנו את האפשרות לעשות בית קולנוע בסימס. זה קצת פחות מובן לי. So she liked it. Swoons galore. I think it looks like he liked it too. What a successful date night. Oh, look at that. Yeah. And they say romance is dead. It's not. You just gotta go watch an adaptation of a Jane Austen. טוב, המקום של הספרייה החדש פשוט מגניב ברמות, באמת מגניב ברמות. גם הספרייה החדשה, כאילו ממש אהבתי אותה. המתחם לילדים, כאילו, המתחם למבוגרים, תקשיבו, זה פשוט באמת השקיעו, באמת חשבו על הפרטים הכי קטנים שיש. וואי, אהבתי כל כך את השולחנות העגולים האלה עם הכיסאות. זה פשוט מקסים. יואו, משטח החתלה כזה שפותחים מלמעלה, כמו שיש לנו בשירותים הציבוריים שמחליפים לתינוקות. אמא, זה כזה חמוד. I think it's a great library. Okay, so let's go ahead and travel to the other neighborhood as well. Got one more neighborhood, right? And this one contains, I think, a new. כן, יאללה. Everyone. The firemen too. No, I can't bring that. Okay, fine. We'll just bring our family. בוא נראה לאן היא נוסעת. מה זה באמא שלי שנרדמתי, אני מתה. מה אני אגיד על עצמי שאני 3 ומשהו שעות בלייב ורואה את הסטרים הארוך הזה שלהם, שיהיו בריאים, כשהם יכלו לקצר אותו במקום 3 שעות, לעשות אותו בשעה וחצי.
about Old Stumpy and mention that that was, you know, the last remnant of our sequoias. אוקיי, רוצים להראות לנו בעצם את המקום הזה של הפארק מים. For the deforestation of San Sequoia. This park area, I was kind of thinking about it as his estate that he so graciously gifted to everyone after תקשיבו, אני כל כך אהבתי את השבילים ואת הטיילת ואת האגם. עשו את זה כל כך יפה. אפשר לשחות בו, אפשר לשחות באגם ולא רק בים. Be out right now, but you know, be wary. Be wary. Oh, maybe there. We'll just see the bubbles now, but you know, yeah, never know. So yeah, again, there's a little space where you can do some group walking, and let's see over here by that's the rec center. We'll go back to it in a sec. The splash pad. So this is okay. This is one of my favorites. וואי, הפארק מים הזה נראה טוב, נראה מושלם. Whalebert over there. Yeah, Whalebert. I'm gonna fast forward so maybe it can be morning by the time. I'm sorry, the timing wasn't great. Oh, that's all right. You know. אל דברו איתי על לישון, כי אין לי קפה. He's the star of this pack. But we wanted to kind of create this sort of... כי הם מראים לנו את זה כל כך לאט, ועל כל רעית ועל כל אופציה, הם כל כך חופרים על זה. במקום לספר את זה בכמה מילים, הם פשוט טוחנים מים, הם טוחנים מים, תרתי משמע, טוחנים מים. תראו, דברו על זה בקצרה, וכל השאר באמת נגלה אנחנו. אבל הם באמת השקיעו על הפריטים ועל המחשבה ועל הדברים ועל הרהיטים, ובאמת הם הקשיבו לשחקנים של הסימס. זה משהו שמאוד חשוב לי לבוא ולהגיד. הם הקשיבו סוף סוף לשחקנים, למה שמפריע להם ולמה שכואב להם, למשהו שהם לא ראו בתוך הסימס, וזה כל כך מציק ומפריע. מעניין אם עכשיו הם באמת התחילו לעבוד על העניין הזה של רכבים או סוסים. Really cool. Yeah, so this is not just like this isn't the only splash pad, right? Like you can create one at home, but you can also you have the ability to customize based on all these things, which is also really nice. Yeah, it's a little bit of extra fun if you like that sort of thing, and I hope you do. Wow. So yeah, let's move away from that splash pad, and I want to go to the rec center now. I want to talk about rec center. Oh yeah. Let's go look at that. Yeah. So this one was built by Lil Simpsy. אוקיי, המבנה הזה נבנה על ידי סטרימרית בשם ליל סימסי. You can come here to work out if you want, just hang out. It's great to book for an event if you wanted to. I know Scott already talked a little bit about some of the events that we can have here. If you wanted to book a lock-in, this is your spot for it. And yeah, there are the instruments, and of course the clown painting, which was super important for me to add. I may be a bit of a clown freak, but we won't talk about that today. So what I really אוקיי, יש פה גם חדר כושר, אני רואה. Yeah, I gotta save that for another day. זה סוג של מתנס כזה לדעתי. One of my favorite things we added this pack are symbols and puzzles. I really wanted to create an area especially for elders to come to and socialize, hang out, and just do whatever they want. So obviously there's a chessboard, but this is mainly for me about the symbols. מה זה באמת שייך? אני מתה. Did you say puzzles? Oh, איזה חמוד זה! So they're playing symbols right here. לא, זה לא פאזל. אוקיי. לקלפים ולפאזל. אוקיי, יש לנו כמה משחקים. קלפים, פאזל, דומינו. וזה כזה חמוד. אלק בקיצור קוד, אני מתה. אולי, אלעד עזרא, זה היה הרי בסימס 3, אולי הם יחזירו את זה גם. אולי. איפה דקי? אני באמצע הסטרים. אוי, הפאזל חמוד. Take a picture, like our kind of paint by reference, right? And then that becomes a puzzle that your sim works on. אוי, תקשיבו, זה כזה חמוד שהם יכולים לעשות פאזלים ביחד. כל המשחקי קופסה האלה, זה דברים שממש היו חסרים. And we're gonna have her while she's doing this. There's a mischief interaction. We're gonna have Kara steal a piece. Oh, Kara's gonna come over. Yeah. And take one. Yeah, she's a little bit mischievous here. So she's going to come and steal a puzzle piece while they're working on it. Oh, okay. Swipe it. Yeah. Nobody saw. Yeah. Got a piece now. Yeah. And they're going to keep working. כפרה, אבל אתם מבינים שדברים כאלה הם יכולים להסביר בזריז ולא להתעקע לדברים האלה? סבבה, בונים פאזל, וואלה, יפה, הכנסת משחקי קופסה, תודה רבה לכם. יאללה.
that you can just kind of hang out and do here. סימס 3 היה סימס מושלם, הם הכניסו כל כך הרבה דברים לשם. תראו את הילד הזה איך הוא זוחל, איזה חמוד. יאו, הוא נפל. לא, איזה חמוד. While they're building, I forgot to mention something kind of important. It actually popped up earlier with Kyle Kyleson, but I wanted to highlight that I mentioned lore a couple times when I was talking. If you're somebody who's really into lore, I am, you can run the Share Sequoia Secrets interaction on some of our pre-mades if you want to learn a little bit more about them. There's some stuff that I put in. כי הם רצו, יאיר, לקחת את זה למקום שונה, למקום שכל שחקן יוכל לשחק בסימס, ולאו דווקא שחקנים שיש להם מחשב ממש טוב, כי הסימס 3 לא כל מחשב יוכל להריץ אותו. הוא מאוד מאוד כבד עבור המחשב. זה אשכרה הם עשו פאזל של תמונה שהיא צילמה. עכשיו הבנתי את זה. And you can be like, we're done, right? Like, put it up, I guess. But she still has the pieces. Can Kara? She did, and she stole the finish. Okay, so she put it back. It's a full puzzle now. Yeah. היא לקחה חתיכה מהפאזל. חמוד. אוי, איזה חמוד זה. Very cool, very cool. אפשר אולי גם לשים את זה בזה. את תתחילי לשחק סימס רק בגלל התינוקות? יאללה, תתחילי, מעיין. אני רוצה לראות אתכם, העוקבים שלי, באמת, מתחילים לשחק באתגר שיצרתי. ובלי קשר, גם בסימס. תבנו לי דמויות, תבנו לי אבות חדשים. אוקיי, אוקיי. יש כל מיני טיילת כאלה, כל מיני מקומות כאלה, שבילים שאפשר לטייל בהם. Okay, so we're gonna do this right now, but there are 3 different of these paths around this neighborhood you can find with different length of trails. יאללה, להתחיל לרוץ. לרוץ ביחד. Maybe she's walking already. But there's one around the lake, right, which is kind of the biggest one. יש לך סימס על המחשב, אז יאללה. And then there's this middle-sized one about the around the arbor. מה זה I will never? אני כל הזמן גם... אם אני משחק בסימס. למה? לא נכון, יאיר, ממש לא נכון. אוי, תראו את הסבתא איך היא הולכת. יואו, זה מגניב זה. אנחנו הולכים לשמור על כושר. היא אשכרה עוצרת לשתות מים. לא, תקשיבו, חשבו על הפרטים הכי קטנים. And then also I wanted to show out that like while she was doing this, she's going to go around this kind of like bend here. They react to the neighborhood with like some of these certain things. So like here they've got the fun topiary. איזה חמוד זה, יואו. מעניינים, גיימפרו, מה קורה? מצטער על האיחור, הייתי בארוחה משפחתית, פעם בחצי שנה, הכל בסדר דין. מקווה שנהנית בארוחה משפחתית, שבת שלום נשמה וברוך בואכה. צ'אט, עוד 8 לייקים, אנחנו ב100 לייקים, קדימה, תעזרו לי להגיע ל100 לייקים. כל מי שבאמת אהב את הלייב, מתחבר לתוכן של הערוץ שלי, אוהב את הערוץ שלי, אוהב אותי, תעשו לי לייק וסאב, לייק וסאב חברים, זה עוזר לי המון. Made a self-discovery. מה זה made a self-discovery? It's a little bit random, or it's not quite random, but there's stuff going on in the איפה האנרגיות שלי? מה לא נכון? מה, יש לי ילדה אחת בסימס, החליטה שלישון בזמן לא בא לה, מפה לשם, האמא נשארה עד 5 בבוקר ערה, והילדה ב6 בבוקר החליטה להיות רעבה. קורה? קורה? אוי, מה זה הקורסאות האלה שפה? זה משהו מעניין. This is soul music is. I love it. He's got an extra trait, doesn't he? And that's because with our new self-discovery system, and again, I wish that it had just kind of popped up. גם השולחנות האלה חמודים ומעניינים. You have moments depending on how you're. אהבתי את החלון. וואי, אהבתי את החלון. אהבתי ממש את החלון. And there are moments when it can pop up and say, די, אתה מגזים, יאיר. How you've been playing, Ron, for example, and says, what did he discover here? This was he got ambitious. So it might have been when he got promoted or something. Okay. Actually, And so, like here, Ron
might have gotten promoted. 5 לייקים ל100. איפה אבי? אני צריך ממנו עזרה לבנות מפרט מחשב. אשלח לו הודעה בפרטי, דין. Okay, so when she got a skill to 10, there are moments where the game reacts to that and it's like, hey, it seems like your sim did this thing. Does that mean maybe they're this trait? דין, מאיפה אתה תגיד לי? תכתוב לי מאיפה אתה. But it also is another way that growing together allows your sims to sort of evolve, and the game gives you these great opportunities to say, hey, it seems like you're playing your sims this way. Maybe אוי, חפרת לי את החיים, נשמה, תתקדם. תגיע לדברים המעניינים. וואי, ראיתם את הדלת של הכניסה? תראו את הדלת פה. Opposite personality traits. If you have a slob and you end up cleaning up a lot, the game might be like, you're not really playing this sim like a slob. Do you want them to be neat instead? I'll get rid of slob for you and I'll put in neat instead. And I think that's really cool, again, in terms of like growing together, allowing your sims to grow and evolve in a way that we haven't really done before. דין, דבר איתי רגע, תשלח לי הודעה בפרטי. Your sim can gain up to a total of a cap. The cap is like 6 total personality traits that they can get. So they can get 3 more through self-discovery. Yeah, it's fun for story. Yeah. And just playing the game and seeing how things go with it. I've really enjoyed this and like finding the different ways you unlock them. I think so. That seems like a pretty good overview of our pack of growing together. Yeah, there's so much in this pack. I am so excited for people to get their hands on it and start playing with it. I think like it deepens your relationships, it makes your family matter more, it gets drama in your game, it makes all of your sims feel better. I think it's hard to go back to playing without this pack once you've played with this pack. It's gonna release worldwide March 16th. You can get it on. חבל שהיא כל פעם בפניות האלה, היא אשכרה עוצרת. You can get it on Xbox, on PlayStation, we're everywhere now. I think it's on Steam, it's on Epic Game Store. You can message me and be like, send me a copy. חלק רצית לתת לילדה למות. אני אפנה לרווחה, יאיר, אני אפנה לרווחה. But and then the infant update comes out 2 days before on March 14th. וואי, תקשיבו, הם עשו את הריצה של הסבתא מגניב. On all those same platforms as well. Yeah, so thank you for joining us. There's even more than we got through, but I think we did pretty well. I think we did pretty good. It has been sloth, you went pretty fast. Thank you. יש מדריך אגב, יש מדריך פה למעלה, תמיד קופץ. Thank you all for being here. Thank you Frost for keeping us on time. לא, יאיר, אתה מגזים, זה לא כזה קשה. ביי! לא מאמינה שהגיע הרגע הזה שסיימו את הלייב שלהם. טוב, בקיצור, בואו נדבר ככה קצת על ההרחבה. אני יכולה לבוא ולהגיד שאני מחכה לה עד מאוד. ההרחבה הזאת היא סופר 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 מושלמת והכרחית לסימס. החל מהעדכון באמת של התינוקות, שראינו פה הרבה דברים חדשים שיגיעו עם העדכון של התינוקות למשחק הבסיס. ראינו גם עוד תוספת על העדכון של התינוקות שיגיעו בתוספת החדשה, כמובן למי שקנה ורכש את התוספת. אם זה באמת הריסות ומיטות מעבר ואינטראקציה בין הדמויות, כל מיני דברים חדשים שאפשר לעשות בתוך המשחק, אם זה שן שנופלת וכסף מתחת לכרית, מפיית השיניים, תיבת זיכרונות, שאפשר להתרפק על העבר, על כל הדברים האלה. אני אישית, עוד פעם אומרת, לי זה נראה הרחבה שהיא must בסימס, אבל באמת אנחנו נגלה את זה רק ברגע שבאמת תצא ההרחבה, ואנחנו נוכל לראות ובאמת לשחק אנחנו בתוך ההרחבה הזאת, ולראות באמת את הדינמיקה המשפחתית ואיך היא עובדת, ואם זה קל או קשה. מה שבטוח הולך להיות לי המון, כאילו הרבה יותר קשה, באתגר מהתינוקות. שנייה, אני רק רושמת לדין משהו, סבבה. טוב, אז חברים, אני הבטחתי לכם גם לבוא ולספר לכם בעצם על האתגר שבעצם שכתבתי אותו מחדש, אוקיי? זה לא אתגר חדש, זה אתגר קיים, אבל אני בעצם שכתבתי אותו. שניונת, עוברים מסך.
טוב, אז בעצם אני לא יודעת מי מכם מכיר או לא מכיר, אבל יש אתגר שהוא אתגר 10 הדורות, אוקיי? בעצם אתה צריך לשחק משנת 1890 עד שנת 2000, אם אני לא טועה, 10 דורות, ובעצם ב10 דורות האלה אתה אמור לשחק כמה שיותר נכון עבור אותו דור. אוקיי? אני החלטתי לקחת את האתגר הזה וקצת לשכתב אותו. אז בניתי אתגר 10 דורות היסטוריים, אבל עם קאץ' קטן, כי יש לו זיקה יותר לחגים יהודיים וליהדות בגולה לפני קום המדינה והעלייה ארצה לאחר השואה. אוקיי? אז באמת עשיתי את האתגר הזה, כאילו האתגר הזה בנוי, לא חייב אגב באירופה, אבל אני אקח את האתגר הזה יותר לכיוון באמת של יהדות אירופה. אפשר לעשות את האתגר הזה גם ביהדות תימן ויהדות מרוקו ולאיפה שבא לכם, כי תכלס אחרי השואה בעצם שניתה לנו מדינה, התחילו לעלות לארץ המון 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 יהודים מכל העולם, בעקבות זה שיש לנו מדינה. אפשר גם לעשות את האתגר הזה, כאילו האתגר הזה קורה כבר במדינה שלנו, כבר בארץ ישראל, עוד לפני קום המדינה, ואז לשכתב את זה ככה, אבל אני החלטתי לקחת את המקום הזה דווקא ליהדות בגולה, אוקיי? ליהדות, אני אקח את זה למקום של יהדות באירופה, אתם יכולים לקחת את המקום הזה לאיפה שבא לכם. אז באמת, אני לא יודעת אם אני אראה לכם או לא אראה לכם, אבל בכל אופן, אתם תראו את זה אחר כך כשאני אתחיל את האתגר, אני גם מפרסם לכם את כל החוקים שלו. ממש אתם תצטרכו לבנות את החגים היהודיים, להסיר את כל החגים שיהיו לכם בלוח השנה שבנו דווקא הסימס, ובעצם אנחנו נבנה את החגים שלנו. אם זה יום כיפור, ואם זה סוכות ושמחת תורה ופסח, ואחרי שיהיה קום המדינה, שנגיע לעשור של 1950, שבעצם ב-1948 הוקמה המדינה, יוסף גם יום של יום הזיכרון לשואה ולגבורה, וזה יהיה ביחד עם חללי מערכות ישראל, ויום העצמאות. אנחנו נתחיל את הדור הזה הראשוני ב-1890, יש חוקים לאתגר, חוקים בסיסיים, כולל לבית, כולל לחינוך, כולל לקריירה בהשכלה. אתם יודעים מה? אני רוצה להראות לכם ככה באמת את ההשקעה שלי, כי רשמתי פה 23 עמודים של חוקים לאתגר הזה. 23 עמודים. טוב, אז כמו שאתם יכולים לראות, באמת פה מדובר על החגים שבעצם עשיתי. אני יכולה גם קצת להגדיל לכם את זה, כדי שאתם באמת תראו. סתם דוגמה, אנחנו מדברים על סוכות, אז באמת יש פה את הארוחה המשפחתית, לשתות, לקשט את הסוכה, להזמין אורחים, ולחגוג כמובן, כי אנחנו חוגגים את סוכות. יש פה את כל החגים, אתם יכולים לראות אפילו יום הזיכרון לשואה ולגבורה, ולחללי מערכות ישראל, שאנחנו נעשה את זה ביחד, ואנחנו מוסיפים את זה רק בדור שנות ה-1950, ובעצם פה אנחנו צריכים לזכור את כל מי שמת. זה הכי קרוב לחגים. באמת חשבתי באמת לעשות את הדברים כמה שיותר דומה לחגים שלנו, וגם כתבתי לכם פה מתי אני חושבת שכדאי לשים את החג. למשל, יום שני של עונת הקיץ, אוקיי? טוב, כדי להתחיל אנחנו צריכים ליצור סים מבוגר, אפשר לעשות אותם רווקים או נשואים כבר, אפשר גם ליצור הורים לאחד מבני הזוג כדי ליצור מציאות יותר הגיונית וכדומה. יש חוקים בסיסיים באתגר, כתוב לכם באמת בכמה מילים על היהדות באותה תקופה. 1890 במאה ה-19 עברו על העם היהודי שני תהליכים מקבילים עיקריים, הגירה והשתלבות. יהודים במיוחד ממזרח אירופה החלו להגר למערב היבשת ולאמריקה, אחרים בעיקר במערב אירופה קיבלו זכויות רשמיות מהמדינה והתחילו להשתלב בתעשייה, במסחר ובמלאכה. אני אישית חושבת שהאתגר הזה הולך לתת גם איזשהו ערך מוסף, כי הוא הולך בעצם קצת להראות לנו על ההיסטוריה היהודית בגולה שהייתה אז, ולתת באמת את הנקודות הכי קטנות שאפשר באמת לאותה תקופה. וכמובן, אפשר גם להרחיב עם זה יותר בהמשך, כי אם אתה רוצה ממש לקחת את זה למציאות של אותה תקופה, אתה באמת הולך וקורא בוויקיפדיה והכל, איך אתה יכול באמת לשלב את זה כמה שיותר דומה לאותה תקופה. גם אתם תראו ממש כאילו, אני נותנת כל מיני דגשים, למשל ב-1900 אנשים לא חיו מספיק זמן, אז אפשר בעצם, אם אתם רוצים להרוג אותם, אנחנו גם נצטרך להשיג את צמח הפרה, אני לא יודעת אם אתם מכירים או לא מכירים,
מכירים, אבל יש דבר כזה שנקרא צמח פרה בסימס, שהוא בעצם מדמה לנו את המלחמות שקרו, אם זה מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, מלחמת העצמאות ומלחמות ישראל שקרו. למשל, דברים שלא ידעתם עליהם, ב-1920 התחילו להכיר בזכויות האישה, נשים יכולות להפוך ליורשות והן לא צריכות להיות עם תכונת יצירתיות, מאחר והתחילו להכיר בזכויות האישה. ב-1930 היה את השפל הגדול, כל מיני דברים הכי קטנים באמת שאנחנו יכולים ללמוד מהם. 1940 מלחמת העולם השנייה, מצבם של היהודים במערב התגלה כבטוח פחות מאשר נטו היהודים להאמין. פרשת דרייפוס העלתה תחושה זו בקרב יהדות צרפת ותרמה להתגבשות הרעיון הציוני אצל תיאודור הרצל. כבר ב-1940 אנחנו יודעים שכבר התגבש הרעיון הציוני אצל תיאודור הרצל לגבי מדינה יהודית. יהודי גרמניה נותרו שאננים ואף האמינו שאירוע כמו פרשת דרייפוס אינו יכול לפקוד אותם, אולם 40 שנה לאחריה, משעלתה המפלגה הנאצית לשלטון, החל גל רדיפות קשה ששיאו חסר התקדים היה השואה, בה נרצחו 6 מיליון יהודים בידי הנאצים. ואז בעצם אנחנו עוד פעם הולכים למלחמה, וכל אחד צריך לאכול את עוגת צמח הפרה, מי ששורד יכול לחזור, וכל מיני דברים כאלה. גם מבחינת חינוך, אנחנו נצטרך לשלם על בתי הספר וכל מיני דברים כאלה. ממש כתוב פה איך עושים את זה, איך עושים את זה ובעצם, ואיך נגיד, כשבן אדם חוזר מהמלחמה, הוא לא חוזר שמח כמו שהוא היה אז, הוא יחזור עם אחת מהתכונות הבאות. אני חושב שזה ממש ממש מוסיף. אגב, גם פה, עם סיום המנדט הבריטי בארץ ישראל והכרזת הקמתה של מדינת ישראל ב-14 למאי 1948, הפכה מלחמת העצמאות ממלחמת אזרחים בין היהודים והערבים בארץ ישראל, למלחמה כוללת בין המדינה היהודית למדינות ערב המקיפות. אנו צריכים לעבור למגרש חדש לגמרי ולהקים מדינה יהודית. דברים שפשוט לקחתי יותר קרובים לאתגר, להיסטוריה שלנו, לחיים שלנו, ולא לחיים בארצות הברית. האתגר עצמו היה בנוי על החיים בארצות הברית, אגב. טוב, אז יש לנו בעצם את החגים שאנחנו נצטרך להוסיף. יש פה באמת את מעמד האישה, שכל פעם אנחנו רואים שככל שאנחנו מתקדמים בשנים, מעמד האישה הולך וגובר. אגב, זה ממש באמת שיעור היסטוריה. בעשור זה פרצו 2 מלחמות לקראת סוף העשור, מלחמת 6 הימים ומלחמת ההתשה. אני גם מציינת לכם פה באמת את התאריכים, ככה שבאמת קצת תשננו את ההיסטוריה שלנו, של העם היהודי. הנה, אני מדברת כרגע, ובמבה, אני מדברת כרגע על האתגר ששכתבתי אותו מחדש. אני באמת גם נותנת לכם קריירות מסוימות שאתם יכולים לשחק איתם, ובעיקר זה לפי רמות שלכם בבית ספר, אוקיי? לא צריך תמיד לשחק ולהיות רמה A בבית ספר, אפשר גם להיות רמה C ואפשר להיות רמה B. מישהו רמה A בבית ספר יכול לבחור מכל הרמות איזושהי עבודה שמתאימה כמובן לאותה תקופה. ואז באמת ככה אתה יכול לשחק עם כל העבודות שיש בתוך הסימס. טוב, בואו נראה פה מה יש עוד, מעניין. ממש הכתבתי את זה לכל תקופה, וכמובן, אם אנחנו הולכים לשנת 2020, שבה בעצם פרצה לנו מגפת הקורונה, שזה נראה לי הולך להיות השיא שיסגור לנו באמת את כל האתגר. מגפת הקורונה היא מגפה עולמית מתמשכת של מחלת נגיף הקורונה, במגפה נדבקו מעל 1 מיליארד בני אדם, מתוכם כ-680 מיליון מאומתים, ומתו לפחות 6.7 מיליון. בהדרגה הטילה הממשלה מגבלות שונות באמצעות תקנות שעת חירום למאבק בנגיף הקורונה. משרד הבריאות וראש הממשלה הכריזו על ביטול כל תרבות והפנאי, לימודים באוניברסיטאות, בתי ספר וגנים, ואיסור שהייה של יותר מ10 אנשים באותו מרחב. אז אם אתה לא עובד בעבודות הבאות, אתה חייב להתפטר מהתפקיד שלך למשך 14 יום ולנסות למצוא דרך מקורית להתקיים ללא עבודה. כלומר, אם אתה לא דטקטיב, דוקטור, מדען, אסטרונאוט, פוליטיקאי, סוכן חשאי, כותב פרילנסר או כותב, אוקיי? אתה צריך בעצם להתפטר מהתפקיד שלך, ואחרי 14 יום לעשות איזושהי הסבת מקצוע, או שאתה יכול בעצם לחזור לאותה עבודה שלך. ואם אתה כן עובד בעבודות הבאות, יש לך אישור להמשיך ללכת לעבודה כרגיל, ואם יש לך אופציה לעבוד מהבית בעבודה שלך, אז אתה כן יכול לעבוד בעבודה מהבית. קיצור, אתם תראו. באמת, כאילו, שכתבתי פה הכל. אני מקווה שהאתגר הזה הולך באמת להיות אתגר טוב, ובאמת שאתם תהנו ממנו. שנייה, אני עוברת מסך.
אז בלייב הבא שלנו של הסימס, אנחנו נתחיל את האתגר הזה ב-1890. אני כבר ככה פחות או יותר בניתי קצת את העולם שאני רוצה להתחיל בו, לשחק את זה. אנחנו נשחק את זה גם עם מודים שאני חושבת שמתאימים לאותה תקופה, כמו מוד של לידה טבעית וכל מיני דברים כאלה. אז נוסיף כמה דברים שחסרים לי בסימס, ואני חושבת שהם יכולים להוסיף לאתגר הזה. כמובן שאני גם מפרסם לכם את המודים האלה, מי שירצה לעשות את האתגר הזה, וכמובן החוקים של המודים האלה גם יתפרסמו לכם בדיסקורד שלי, וגם בתיאור של הלייב. וזהו, אז אנחנו נתראה בלייב הבא. שבוע הבא גם אגב מתחיל ה-RP, אז ככה, קיבלתם עוד איזשהו עדכון. זהו, חברים. אז שיהיה לילה טוב, אני אוהבת אתכם המון המון המון. עוד 3 לייקים, אנחנו ב100 לייקים, אז אם אתם פה ועדיין לא עשיתם לייק, תעשו לייק, זה עוזר לי המון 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 המון. שיהיה לכם לילה טוב, אני אוהבת אתכם. תודה רבה לכל מי שעשה לייק וסאב, תודה רבה לכל מי שתמך. שיהיה good night.